והגדרת הכנסה, דיברנו על כל מיני מצבים, דיברנו על כל מיני דוגמאות. בואו נעשה אולי עוד איזה כמה דוגמאות שרלוונטיות. למשל רב, בואו ניקח דוגמה נוספת, גם על זה דובר השבוע, לא יודע אם שמתם לב, בעיתונות הכלכלית. רב, דוגמאות למה זה הכנסה. הגדרת הכנסה? אז לחפש? צריך לחפש? צריך לקחת את הסעיף, אחד, ולחפש, את הגדרת הכנסה. הכנסה, לדוגמה נוספת, זה למשל רב שמקבל, נקרא לזה כסף או שווה כסף, זה לא משנה, עבור חיתון בני זוג, לדוגמה. בסדר? רב שמקבל כסף עבור חיתון בני זוג. עכשיו, מצד אחד יש שירות שהוא נותן בתמורה לכסף שהוא מקבל. כלומר, ברגע שהוא מתנה, את קבלת הכסף במתן השירות, זה סוג של הכנסה. יש לו התעשרות, יש לו מקור ויש התעשרות. אבל יש מצבים שלדוגמה רב יכול פתאום לקבל איזושהי מתת שמיים, איזשהו פרי גורל עיוור, איזשהו משהו שבני הזוג או לא משנה מי שהוא עושה להם את הברכה או מה שזה לא יהיה, זה לאו דווקא יכול להיות חיתון, זה יכול להיות סתם ברכה, שבני הזוג או מי שמקבל את הברכה נותן לו כאות הוקרה. עכשיו זה גבול מאוד מאוד אפור בין האם המקרה הראשון שהוא פר אקסלנס הכנסה, לא דווקא כסף אלא הכנסה חייבת במס בידי הרב ממתן שירותי דת, זה הכנסה, אם זה משלח היד שלו, המקצוע שלו, עוד נדבר על זה. לעומת זאת, איזשהו תקבול שהוא פרי גורל עיוור, הוא מתת שמיים, הוא משמיים מה שנקרא, והוא התנדבותי מצד זה שביקש את השירות או מה שזה לא יהיה. עכשיו, הגבול הוא מאוד מאוד דק, כלומר, כמובן ככל שהרב כל הזמן עושה חתונות וכו' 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 ועומד על כך שתמורת השירות הוא יקבל כספים, אגב, גם אם הוא לא נוקב בסכום, לפעמים הרב לדוגמה לא נוקב דווקא בסכום, אני מבקש ככה וככה עבור חתונה, עבור ככה וככה עבור ברכה, גם אם הוא לא נוקב בסכום, זה לא אומר שזה לא הכנסה. ברגע שיש התעשרות תמורת התחייבות למתן שירות לעומת עשייה מסוימת והיא ברורה מלכתחילה, אז זה הכנסה. זאת הכנסה. רציתי לשאול משהו. אוקיי, בסדר גמור. אז תשימו לב, לא כל תקבול הוא הכנסה. למשל, אם מישהו נישום מקבל הלוואה, זה לא הכנסה. הוא צריך להחזיר את ההלוואה, נכון? זה לא הכנסה, לא כל תקבול מהווה הכנסה. אבל יש תקבולים שהם בבירור הכנסה, יש תקבולים שהם לא בטוח שהם הכנסה, ויש תקבולים שברור שהם לא הכנסה. אגב, עד לחקיקת 2א, שזה מס על הגרלות, שמטיל מס על הגרלות ועל משחקי מזל וכולי, לא היה מקור לחיוב במס של הגרלה. אם מישהו זכה בלוטו, הוא לא היה חייב במס. אם מישהו זכה במשחק בטוטו, בהגרלה, הוא לא היה חייב במס. היום קבעו סעיף מיוחד שזה חייב במס. אם מישהו מקבל ירושה, זה לא אירוע מס, הוא אמנם מתעשר, אנחנו דיברנו על פעם שעברה על ירושה, הוא אמנם מתעשר, אבל אין לזה מקור חיוב בפקודת מס הכנסה, ולכן זה לא הכנסה. צריך תמיד שיהיה איזשהו מקור. אנחנו נלמד על המקורות. נלמד על המקורות 2.1, 2.2, היום נתחיל לשוחח עליהם. אבל אי אפשר בלי מקור. אי אפשר לחייב במס בלי מקור. בסדר? אז מאוד חשוב, בואו נרשום ככה כללי, שאני לא יודע אם רשמנו את זה, אני חושב שכן, כדי לחייב במס הכנסה כלשהי, תקבול כלשהו, כהכנסה, יש למצוא לו מקור. כדי לחייב במס תקבול כלשהו, יש למצוא לו מקור מסוים בפקודה, בין אם הוא הוני ובין אם הוא פירותי.
כל מה שהוא פרי גורל עיוור, כל מה שהוא, עדיין בהגדרת הכנסה אנחנו, כל מה שהוא פרי גורל עיוור, או מתת שמיים, או מתת שמיים, מתנה משמיים, מתנה, הוא לא בגדר הכנסה. מרגע שיש התחייבות לעשות פעולה מסוימת ובגינה יש תמורה בכסף או בשווה כסף, זה לא משנה. עוד נלמד מה זה פעולה מסוימת, שואלת שאלה נכונה, סבלנות. למשל להפקיד כסף בבנק, זה גם פעולה. נכון, אני מפקיד את הכסף, רק מפקיד. לא עושה מי יודע מה. אבל אני צריך לקבל מה? ריבית. אז הפעולה זה להפקיד. עוד נלמד מה זה פעולה מסוימת, תלוי מה סוגי ההכנסה. אז מרגע שיש התחייבות לבצע פעולה מסוימת, וכנגדה יש תמורה בכסף או בשווה כסף, למעשה נוצרת הכנסה שהסיווג שלה נוצרת הכנסה, מהרגע הזה נוצרת הכנסה, שהסיווג שלה צריך להיבחן. האם הוא פירותי? האם הוא הוני? ואם הוא פירותי, איזה סוג של פרי הוא? איזה סוג של פרי הוא? זה יכול להיות מעסק, יכול להיות ממשכורת, יכול להיות מריבית, מדיבידנדים וכו' וכו' וכו'. יכול להיות בלי סוף פירות. בבקשה. נכון? תרומה זה דוגמה, תרומה זה דוגמה יפה למשהו שהוא אמור להיות פרי גורל עיוור, שהוא אמור להיות מתת שמיים, והוא לא אמור להיות הכנסה. אם רב קיבל תרומה לבית כנסת. נכון, אז זה כנראה, זה כנראה לא חייב במס, אלא אם כן בית הכנסת נותן איזשהו שירות. לפעמים בית הכנסת למשל נותן הלוואה. עכשיו, בית כנסת זה קצת, משהו קצת קיצוני, כי זה בדרך כלל מוסד ללא כוונת רווח. אז בדרך כלל ההכנסות שלו גם ככה פטורות ממס, אבל אתה צודק שזה איזושהי הכנסה. כן. זה לא אמור להיות מה? לא, כי תרומות בדרך כלל יש להם אופי פירותי שמתקבלות מדי תקופה. הם לא הכנסה עונית, אנחנו נלמד שהכנסה עונית היא לאו דווקא חד פעמי, צריך למכור משהו ולקבל משהו. למכור משהו ולקבל משהו. כשאתה תרומה אתה לא מוכר כלום, לא מוכר שום נכס. כן. אני לא אמרתי שבית כנסת זה תרומה. אמרתי שבית כנסת, אם הוא בכלל מאוגד כאדם, עוד נדבר על זה, שזה גם שאלה, צריך להיות אדם, נדבר על זה עוד מעט, צריך שיהיה איזשהו תקבול שיש לו הכנסה. תרומה בדרך כלל זה מתת שמיים, זה משהו שנתון לשיקול דעתו הבלעדי של נותן התרומה, אין התחייבות מצד זה שמקבל את הכסף, ולכן זה פרי גורל עיוור, סליחה? גם וגם וגם. איפה זה גם וגם? למה? בסדר, בסדר, אבל הברכה, אז אם זה הופך להיות, אם זה הופך להיות עם מתן שירותים, כמו מתחילים לארח אותך, ואוכל, וכיבוד, ותלוי מה רמת השירות שאני נותן לך, אז ברור שזה יכול להפוך להכנסות, אבל גם ככה, גם אם אני עם הכנסה בפנים, גם ככה בית הכנסת, בדרך כלל, אם לא 100%, הוא מוסד ללא כוונת רווח. יש פטור למוסדות כאלה שנותנים שירותי דת, שהמדינה החליטה, דת, ספורט, כמו אגודת ספורט מקבלת תרומות, היא לא מחויבת במס. יש לה מחזור, היא מלכר, היא מוסד ללא כוונת רווח, יש לה מחזור, אבל הוא פטור ממס. שהשווי שלהם פעוט. כן. כן. ומה הוא עושה כנגד זה שהוא מקבל כל הזמן מתנות? זה שירות שהוא נותן והוא מקבל על זה תמורה. זה הכנסה, הוא צריך לשלם על זה מס, כמו כל שכיר, כמו כל עצמאי, כמו כל דוכן הקניקיות, וכמו כל חברת הייטק. זהו, זו שאלה שלי, אם הערבים שמאי שיעריך כל מתנה כמה היא שווה? נכון מאוד. או הנטל ההוכחה הוא קודם כל עליו, הוא צריך להגיד כמה, ואם הוא לא יגיד, אז הוא בפלילים. אוקיי, ונגיד זה, באמת הוא מקבל כל הזמן, ואף אחד לא יודע על זה. זה לא מעניין אותנו, כי אנחנו נמצאים פה במצב שיודעים. כן, לא מעניין אותנו שלא יודעים, כן יודעים. זה נטל של על הנישום רובץ. ואם הוא לא מספר, הוא חשוף לפלילים. הוא לא חשוף, הוא בפלילים. אם הוא לא מדווח על ההכנסות שלו, הוא עבריין. כן, אוקיי, בבקשה. משהו שהוא לא הכנסה, אפשר להגיד עליו פטור קיום? תראי, אין לזה משמעות.
אם למשל בן אדם מוכר את האוטו הפרטי שלו, בסדר? וזה לא במסגרת, זה לא מלאי שלו, כי זה לא, הוא לא סוחר ברכבים נגיד, והוא גם לא משתמש בו בעסק. אז זה פרטי וזה לא, זה אמנם חד פעמי, אבל זה לא עוני ולא פירותי, כי זה לא חייב במס. בסדר? זה גם ככה לא חייב במס, אז אין לזה משמעות. לפירותי ועוני יש משמעות כשזה חייב במס, ואז יש לזה השלכות על הפסדים, על, על שיעורי מס, על תושב חוץ, תושב ישראל מי הפיק את ההכנסה. אז יש לזה משמעות. כשזה פרטי ולא חייב במס, אין לזה משמעות. כן. אז הכל פירותי, אתה יכול להסביר בדיוק מה זה עוני, אני לא מצליח. אז סבלנות, לאט לאט, בסדר? עוד לא. לאט לאט. אולי קצת ב-2-1 ניכנס לזה. לא הכל יהיה לכם ברור מיד, ייקח זמן. אבל שאלות, שאלות נכונות ויפות, לאט לאט. אנחנו בהגדרת אדם, דיברנו מה ההגדרה באדם, נכון? כשסימנו בהגדרה, בסעיף 2 רכב. כן, בבקשה. תראי, עוד פעם, לא לקחת מילה שלי ולהפוך אותה להכל. לא מתן שירות, ביצוע פעולה, היא גם שאלה מה זה פעולה. סתם דוגמה, אני רוצה ריבית. אני לוקח כסף, שם בבנק, מקבל ריבית. זה הכנסה, הריבית. מה עשיתי? עשיתי פעולה. לקחתי כסף, שמתי בבנק, מתחייבים לתת לי ריבית. אני לא, אין פה איזה מישהו שעושה משהו, את יודעת, זה כאילו נראה כאילו פשוט. אבל יש פה התחייבות. אם אני שמתי כסף בבנק, הבנק מתחייב לתת לי מה? נגיד, ריבית בשיעור שאנחנו קובעים. אם זה הכנסה, כן, אם זה הכנסה חייבת, כן. אם נגיע למצב שזה הכנסה חייבת. עכשיו, אז דיברנו על כל מיני הגדרות, אנחנו עכשיו בהגדרת אדם. הגדרת אדם. כפי שאנחנו רואים מההגדרה, אדם זה גם בן אדם. זה גם בן אדם. אבל זה גם ישויות משפטיות נוספות ארטילאיות. נכון, כגון אישויות ארטילאיות משפטיות נוספות. כגון חברה, שותפות, עירייה. בסוגריים דיברנו על פסק דין הרצליה, יש גם פסק דין נצרת. תרשמו בסוגריים פסק דין נצרת, זה פסק דין יותר חזק, שמדבר על זה שעירייה זה אישות משפטית, זה אדם. אמרנו חברה, שותפות, למעשה אדם, לפי פקודת מס הכנסה, למעשה אדם, לפי פקודת מס הכנסה, זה כל מי שיש לו זכות עמידה משפטית, זכות עמידה משפטית, כלומר, ישות שיכולה לתבוע ולהיתבע. ישות שיכולה לתבוע ולהיתבע. עם תף ובית ועין, לתבוע ולהיתבע. למשל, יחיד. בן אדם יחיד. בני זוג זה אדם? לא. בני זוג זה שני אדמים שונים. בני זוג זה שני אדמים שונים. זה אדם וזה אדם. אנחנו נלמד שבני זוג לפעמים הגבייה או כל מיני סעיפים בפקודה מחברים אותם. אבל בעיקרון לזה יש הכנסות, לזה יש הכנסות, שמים אותם, עושים להם שומות. בנפרד בגדול, עזבו רגע שהגבייה עושים אותם דווקא פרקטית כן מאוחד, אבל זה שני אדמים שונים. רק רגע, בבקשה. בעל מניות והחברה בבעלותו, גם אם הוא מחזיק בה 100%, בעל מניות והחברה בבעלותו, גם אם הוא מחזיק בה 100%, זה שני אדמים שונים. כן, בעל מניות והחברה בבעלותו, לא משנה מה השיעור שלה, שהוא לא משנה מה השיעור שהוא מחזיק בה, שני אדמים שונים. פעם אחת הוא אדם, ופעם נוספת החברה היא אדם. לה יש הכנסות והוצאות, לא יש הכנסות והוצאות. איזה הכנסות יכולות להיות לו מהחברה? רק מהחברה. דיווידנד על הרווחים. איזה עוד? משכורת, נכון מאוד. איזה עוד?
ריבית, יכול להיות שהוא נתן לחברה שלו הלוואה, גם יכול להיות. יכול להיות שהוא מושך מהחברה כי הוא עצמאי. לא שכיר, אלא עצמאי, ואז ההכנסות שלו הם מעסק, ממשלח יד יותר נכון. עוד נדבר על זה. יכול להיות שלבעל מניות גם יהיו עיסוקים אחרים. יכול להיות שהוא יהיה שכיר בחברה שהוא לא בעלים שלה. סתם, שכיר. וחוץ מזה הוא יחזיק גם 100% בחברה ב' ויכול להיות גם שהוא יהיה עצמאי כי הוא גם מורה פרטי. ויכול להיות גם שהוא יהיה לו ריבית מאיזשהו בנק. סליחה? כן, עזבו רגע את החישוב מס. אבל יכול להיות מצב שנישום אדם, וזה אדם, ומישהו מעסיק אותו הוא גם אדם, ומי שמעסיק אותו כעצמאי זה גם 5-6 אדמים שונים, וממי שהוא מקבל ריבית זה אדם. לשים לב, ההפרדה של הישויות המשפטיות היא מאוד מאוד חשובה. כי כשאתם תקבלו סיטואציה או מקרה במבחן או במציאות, לא משנה מתי, צריך לשים לב מי הנישום שאנחנו מדברים עליו. אם זה גבר או אישה, אם זה בעל מניות או החברה שלו, אם זה הנישום או הילדים שלו, אצל מי ההכנסה, אצל מי ההוצאות. זה מאוד מאוד מאוד, היה מבחן לדוגמה, זה היה במיסים א', אבל לא משנה, זה גם קשור למבוא. היו הפסדים לחברה והיו הכנסות לבן אדם. אי אפשר לקזז ביניהם. יש מקרים קיצוניים שאפשר, אבל אי אפשר לקזז הפסדים, הוצאות, של נישום א', עם הכנסות של נישום ב'. זה לא עובד. הכנסה זה רק לאותו בן אדם. הכנסה חייבת, הכנסה פחות הוצאות, זה רק לאותו אדם, לאותו נישום. וההפרדה בין חברה, אתם תתקלו בה הרבה, בין חברה לבעל מניות היא גדולה. כן, רצית לשאול משהו מקודם. בבקשה. נכון, אנחנו אומרים שבן אדם שהוא חולה נפש לא יכול לעמוד לדין? יש לו בדרך כלל אפוטרופוס שעומד לדין במקומו. אתה אומר שזה ישות שיכולה לתקוע ולהתקוע. אז בן אדם שהוא חולה נפש לא יכול לעמוד לדין, והוא לא נקרא אדם מבחינת פקודת מס הכנסה, ויש אפוטרופוס ויש התייחסות מסוימת ספציפית למצב כזה בפקודת מס הכנסה. כן. תלוי. אם יש לו דוכן נקניקיות שמפסיד, ויש לו גם מוסך שמרוויח, אנחנו לא לומדים פה כל כך דיני קיזוז וסינים, אבל זה חשוב להבנת האדם, אז אם קוראים לו, נקרא לזה, אדם, אז ההכנסה החייבת שלו תהיה אפס. ההכנסה החייבת שלו תהיה אפס בשאלה שלך. לעומת זאת, אם הוא יעשה טעות, כי הרואה חשבון שלו הסביר לו את הטעות הזאת, כי אף אחד לא יודע לעשות את הטעויות האלה, אלא רק הרואה חשבון, הוא אשם, תהיה לכם ברור, זה לא בצחוק. הוא זה שמייעץ והוא זה שיגיד מה לעשות. אם האדם הזה שהוא בעל מניות יחליט, לא, אני אפתח לדוכן הקניקיות חברה שיקראו לה דוכן בעם והיא תפסיד 100, ואני אקרא למוסך חברה אחרת, מוסך בעם, והוא יתרוויח 100, אז מה תהיה ההכנסה החייבת שלו פה, של החברה? מינוס 100, ופה הוא יצטרך לשלם מס, מס חברות. נכון? אם בן אדם החליט שהוא פותח חברה, ולשם יוצק את הפעילות הכלכלית שלו שאליה הוא רוצה, ממנה הוא רוצה להפיק הכנסה, יש לזה משמעויות. יש לזה משמעויות מסחריות של ערבויות וכולי, שאנחנו פחות נוגעים פה, ויש בה שאלה ניסויית מאוד מאוד מהותית של מה יהיה עם זה כשזה ירוויח, ומה יהיה עם זה כשאני אפסיד. כי כשאני ארוויח, זה מה שיקרה. וכשאני אפסיד, זה מה שיקרה. אם אני צופה שההפסדים לאט לאט יצברו ואחר כך יהיה רווחים ואז יתקזזו, זה הגיוני וסביר. אבל אם יהיה רק הפסדים, או למשל, יש לי חברה, ואנחנו נדבר על זה, יש לי כבר חברה עם הפסדים ואני רוצה להמשיך את הפעילות שלה, אז צריך להחליט אם אני ממשיך באותה חברה, לא ממשיך באותה חברה. יש משמעות לאדם. ופה למשל, האדם זה היה אותו בעל מניות, זה
אתם אומרים, רגע, זה אותו בן אדם, מה זה, הוא מחזיק בחברות, מה, בשביל מה? זו הסיטואציה המשפטית היום במדינת ישראל, אגב, ברוב מדינות העולם. ברגע שהם מקימים חברה, יש לזה משמעות מיסויית. כן. יגידו לך אם זה חברה או לא חברה. אתה צריך לדעת, חברה או לא חברה? אם זה חברה, כן. טוב. מה עוד? טוב. אז אדם, כתבנו, זה בעצם כל ישות משפטית שאפשר לתבוע או להתאמר. ועד בית, ועד של בית, זה אדם לדעתכם? ועד של בית. מצד אחד, זה בסך הכל, כמו שאמרת, זה ארגון של כל הדיירים. זה גוף שמשקף בעצם את כל הדיירים. השאלה אם הוא נותן תמורה, הוועד. זה לא הוא מנקה. נכון, זה לא הוא מנקה. או, בדיוק, שימו לב. זה לא הוועד מנקה. הוועד בסך הכל מתאגד. במקום לעשות 18 דיירים שיחליטו ויהיה בלגן, לוקחים שניים, אומרים, תשמע, זה יהיה הנציגות של הבית לצורך תפעול השוטף של הבית. כמובן שככל שברגע שהוועד מקבל תמורה, בדרך כלל הוועדים לא מקבלים תמורה, ברגע שהוועד מקבל תמורה עבור השירות, הוא הופך להיות מין סוג של אדם. אבל בדרך כלל ועד לא מייחסים לו אישות משפטית. הוא לא יכול לתבוע ולהתאבע. גם כל תביעה שלו זה בשם הדיירים. הדייר, נגיד, רוצים שישפצו את הלובי, אז כל הדיירים טובים. או רוצים איזשהו קומה לצ'פץ, אז כל הדיירים צריכים לתבוע. אז ועד בדרך כלל זה לא. מה ההגדרה הבאה שאנחנו צריכים לדבר עליה? נכון מאוד, זאת הגדרה מהותית שאנחנו נתעכב עליה. תושב ישראל. הגדרת תושב ישראל. תושב ישראל או תושב, יש הגדרה. מי שמרכז חייב... רגע, יפה. כלומר, כבר ההגדרה פותחת באיזושהי הגדרה לא ברורה תיאורטית, מי שמרכז חייב בישראל. זה תושב ישראל לגבי מה? יחיד. כלומר, כבר אתם רואים יש הפרדה בין יחיד לחבר בני אדם שאנחנו תכף... חבר בני אדם שאנחנו תכף נדבר על זה. כלומר, אנחנו נפריד את הדיון עכשיו להגדרת תושבות של יחיד לעומת הגדרת תושבות של חבר בני אדם. מה זה חבר בני אדם? חברה, שותפות, בדרך כלל זה או חברה או שותפות. אבל יחיד, אנחנו יודעים מה זה, בדרך כלל זה בן אדם. אז אנחנו מדברים עכשיו על תושב ישראל, יחיד. כן. תושב ישראל, יחיד. בואו נקדים ונאמר, עד הראשון לראשון 2003, בואו נרשום. עד הראשון לראשון 2003, ההגדרה לא הייתה כל כך ברורה, והחל מהמעבר לשיטה הפרסונלית, והחל מהמעבר לשיטה הפרסונלית, שמתי התחיל? בראשון לראשון 2003, נכון מאוד. החל מהמעבר לשיטה הפרסונלית, מהראשון לראשון 2003, הוגדרה הגדרה מפורטת. נקודה. עכשיו, המבחן, סליחה? לא בעקבות פסקי הדין האלה, אלא בעקבות כל מיני דברים שקרו. סליחה? לא קשור לפסק דין מסוים. ברור, אנחנו נדבר על הפסיקה שרלוונטית לכל מיני המצבים. סבלנות, לאט לאט. המבחן המרכזי, שעל פיו בוחנים את התושבות של יחיד, הוא מבחן מרכז החיים. הפקודה
נותנת לצורך בחינת מרכז החיים כל מיני דוגמאות שעל פיהן ייבחן מבחן זה. ייבחן מבחן זה. תרימו את הראש, תיכנסו חזרה לפקודה, הגדרת תושב. לגבי יחיד, מי שמרכז חייב בישראל. עכשיו, לא יודעים מה זה מרכז חיים, אז אומרים, תשמע. ולעניין זה יחולו הוראות אלה. אחד, לשם קביעת מקום מרכז חייו של יחיד, עוזרים לנו, נכון? יובאו בחשבון מכלול קשריו המשפחתיים, הכלכליים והחברתיים. ובהם בין השאר, תראו מה בודקים. מקום ביתו הקבוע, מקום המגורים שלו ושל בני משפחתו, מקום עיסוקו הרגיל או הקבוע, או מקום העסקתו הקבוע, מקום האינטרסים הכלכליים הפעילים והמהותיים שלו, מקום פעילותו בארגונים, באיגודים או במסעדות שונים. בודקים כמה דברים. תגידו, זה הדברים היחידים שבודקים, או יש עוד דברים? איך אתה יודע שעוד? לא, לא בגלל שתיים. נכון. בגלל המילים בין השאר, בגלל המילים בין השאר, רואים שזה לא הדברים היחידים שבודקים. תגידו, הסדר שכתוב בו, זה יכריע? כלומר, סתם דוגמה. נגיד לבן אדם יש בית בארץ, ויש לו גם בית בחול. האם הסדר שכתוב, מה כתוב ראשון? מה בודקים ראשון? מקום ביתו הקבוע. אנחנו נדבר על זה, מה זה בית, האם זה האוס, האם זה הום, יש הבדלים בין זה. בעברית אנחנו אומרים, זה הבית שלי. לא בטוח שכל אחד מסתכל על הבית שלו, אם הוא נע ונד, כביתו הקבוע. זה תלוי, אם הוא בשכירות, לא בשכירות, עוד נדבר על זה. אבל בגדול, בית זה יכול להיות כל מיני כיוונים. בית זה לא בהכרח ביתו הקבוע. אם למישהו יש בעלות בנכס, זה לא אומר שזה ביתו הקבוע. הסדר הוא לא בהכרח חשוב, זה לא כתוב בשום מקום אם הסדר חשוב או לא חשוב, אבל אנחנו מדינה שיחסית נאורה מבחינת מס, ואנחנו חברים בארגון ה-OECD, בטח שמעתם עליו, וארגון הארצות המפותחות, ובארגון הזה יש אמנת מודל. אמנת המודל, אחד המבחנים המכריעים בה, זה קודם כל הבית. איפה הבית של האדם? איפה ביתו הקבוע? איפה ההום שלו? לא תמיד קל להכריע איפה ביתו הקבוע של בן אדם. מה למשל על בן אדם, והיו כמה פסקי דין על זה, על אדם שיש לו אישה וילדים בישראל, אבל יש לו אישה נוספת מחוץ לישראל. בוא נגיד שהיא כן ידועה לאישה הראשונה או לא ידועה לאישה הראשונה, זה לא חשוב עכשיו. נגיד שעובדתית זה המצב, איפה הוא רואה את ביתו הקבוע? זאת שאלה. לא איפה שמס הכנסה רואה, או איפה שאתה רוצה לראות, אתה אומר איפה שהילדים. הוא אומר, לא איפה שהילדים, הילדים הם מעל גיל 18, אני כבר פחות בקשר איתם, הוא אומר. אני דווקא יותר עם האישה השנייה שלי. אני לא חייב להתגרש, מס הכנסה. אגב, אחד מתכנוני המס אולי זה להתגרש. אבל מס הכנסה לא חייב לחייב אותי להתגרש, צריך להכריע על התושבות שלי. בן אדם שהוא, יש לו שתי נשים, לא בהכרח אומר שהוא צריך להתגרש. זה לא אומר. יכול להיות שהוא יעשה את זה כדי להכריע על התושבות שלו. זה יכול להיות. אחד מתכנוני המס של אנשים שהם, יש להם עסקים חובקי עולם, זה פשוט באמת להתגרש. אמיתית, לא אמיתי. אם זה פיקטיבי, אנחנו לא מדברים על פיקטיבי, מדברים על אמיתי. אז זה אחד הסממנים של ביתו הקבוע, איפה הוא ומשפחתו מתגוררים. זאת שאלה מהותית מאוד. תושבות זה שאלה מהותית. אם אני נוסע לגור ואני בן הזוג של דיקפריו שנתיים שלוש, אז יש לזה משמעות. ואם אני גר איתו שנתיים שלוש, אז יש לזה משמעות. יש לזה משמעות. האם אני תושב ישראל, או האם אני תושב חוץ? ומה אני עושה בזמני הפרטי או העיסוקי, ומה האינטרסים הכלכליים שלי? אם רוב האינטרסים הכלכליים שלי הוא מחוץ לישראל, וחלק קטן הוא בישראל, לא בטוח שאני תושב ישראל. תלוי כמה זמן. סליחה? או כמובן שבתושבות אין קלף אחד שאומר, הנה אתה תושב. יש למעשה, למשל, דוגמאות של אנשים שהם אזרח ישראל, אבל תושב ארצות הברית, או הפוך. אזרחות זה לא מבחן מכריע. אזרחות, אגב, כתוב פה אזרחות? לא. כי אזרחות זה בכלל לא קלף. או קלף שהוא עזר. הוא לא קלף מנצח אומר, תשמע אזרחות. מה שמעניין
זה הסממנים הסובייקטיביים של האדם. אזרחות זה קלף אובייקטיבי. כן או לא? כן. זה המבחן העיקרי, זה המבחן שמכריע. נדבר עוד על מספר הימים. אתם צריכים להכניס לראש שלכם, שגם אם אני אתן לכם דוגמה של בן אדם הוא X ימים ו-Y ימים, זה לא הסוף. זה ממש לא הסוף. הסוף זה תמיד מבחן מרכז החיים. בסדר? בואו נרשום. סבלנות. עדיין ביחיד מבחן מרכז החיים. כפי שרואים מההגדרה, קיימת רשימה בלתי סגורה, כפי שרואים מההגדרה, קיימת רשימה בלתי סגורה של סממנים שאותם בודקים לצורך, קיימת רשימה בלתי סגורה של סממנים שאותם יש לבדוק לצורך קביעת מרכז החיים. מרכז החיים, כדוגמת הבית הקבוע של הנישום, איכן מתגוררת משפחתו הקרובה, איפה מרכז האינטרסים הכלכליים שלו, איפה האינטרסים הכלכליים שלו, איפה המרכז שלהם, איפה הוא חבר, באיזה ארגונים, איזה רישיונות יש לו, מה כוונתו הסובייקטיבית, לאילו מוסדות ציבוריים הוא משלם, לאילו מוסדות ציבוריים הוא משלם. יש כאלה שאומרים, אם אתה משלם לביטוח לאומי בישראל, אתה תושב ישראל. זה לא אומר. יש הרבה תושבי חוץ שמשלמים לביטוח לאומי, כי האישה אולי תלד באחד מן הימים, אז הם רוצים לבוא ללדת בישראל. כי הם רוצים לעשות בר מצווה בישראל. כי הם רוצים שהילד יתגייס בישראל. כי הם רוצים אולי לחזור לישראל בעוד 20 שנה. זה אומר שעכשיו הם תושבי ישראל? לא, זה לא אומר. אבל הם משלמים למוסד לביטוח לאומי. כן. אם אנחנו בודקים מישהו לפי התנאים. כן. אני לא יודע מה זה לא עומד. יכול להיות שאתה תקבע שהוא לא תושב ישראל, והיא תקבע שהוא כן תושב ישראל. וזו השאלה, תשובה לשאלה שמה ששאלת, איך מכריעים? יכול להיות ששנינו נגיע למסקנה שונה? מס הכנסה לא תמיד מסכים עם הנישום וחושב שהוא טועה? מס הכנסה ואתה? ויכול להיות שבסוף יגיעו לבית משפט? יש הרבה מצבים שאנחנו נדבר עליהם שיגיעו לבית משפט. אמרתי, לא בדיוק מצטברים, אלא צריך לבדוק את כולם. צריך לבדוק את כולם כסממנים שמעידים על התושבות. כן? מה יותר בולט? להמשיך הגדרת תושבות יחיד. במקביל לבחינת מרכז החיים, קבע המחוקק חזקות מספריות, סבלנות, קבע המחוקק חזקות מספריות שעל פיהן יראו את הנישום, את האדם שאנחנו בוחנים, כאילו מרכז חייו בישראל, אם אחת מהחזקות מתקיימת. נדגיש שכל אחת מן החזקות ניתנת לסתירה. כל אחת מן החזקות ניתנת לסתירה על ידי פקיד השומה או על ידי הנישום. על מנת להוכיח שמרכז החיים הוא בישראל או לא בישראל. לפי המאפיינים הסובייקטיביים שלמדנו. החזקות המספריות הן כדלקמן.
החזקות המספריות הם כדלקמן. החזקות המספריות הם כדלקמן. אחת, אם הנישום שוהה בישראל 183 ימים או יותר, סליחה, זה חצי, 183 ימים או יותר במהלך שנת המס, מה זה אומר שהוא שוהה מעל 183? שמרכז החיים שלו בישראל. זה ניתן לסתירה? כן. מה זה אומר ניתן לסתירה? בואו נתרגם את זה למילים. שהוא יבוא ויגיד, נכון. למה? רגע. נכון מאוד. יכול להיות שהחזקה תתקיים, אבל הוא שעה פה כי הוא היה בכלא 183 ימים. כי הוא היה חולה פה. כי הוא בא לבקר את סבתא שלו שמאוד חולה. ועל ארז דווי. כי אשתו פה, אבל הוא לא פה. וזאת שאלה, אנחנו נדבר על זה. האם אפשר להפריד תא משפחתי? האם אפשר להגיד שהבעל הוא תושב חוץ והאישה תושבת ישראל? אנחנו נלמד על פסק דין שבן אדם, האישה הייתה תושבת רעננה, והוא התקבל כתושב אילת, כי הוא זכה להטבות. בגלל שהעסקים שלו היו שם. נספר? לטובה ולרע. זה לטובה ולרע, כלומר, גם אם אתה תושב ישראל שחולה בחול ומאושפז בחול, שמה למשל, בארצות הברית לדוגמה, מנטרלים את המספור הזה. חולה, כלא, רפואי, כל הדברים האלה, סטודנט, מנוטרל. פה לא. פה סופרים דווקני, מה שנקרא. בום. 183 יום, טרח. יצאתי בבוקר של, מה התאריך היום? 28 לפברואר. יצאתי בבוקר, זה יום. יצאתי בלילה, עד 12 בלילה, זה יום. גם אם יצאתי ב-11:55, זה נרשם כאילו יצאתי ב-28 בפברואר, זה אומר ש-28 בפברואר נחשב ליום בישראל. צריך להדגיש, יום לכל הסיפורים פה של הימים, יום לרבות חלק מיום. יום זה לרבות חלק מיום. חלק מיום בישראל זה ישראל. זה נחשב לאחד, לא לספור לי חצאים. חזרתי בבוקר בשעה 00:05 בבוקר, זה כל היום, או חזרתי בלילה, כל היום הייתי בישראל. אפילו שלא הייתי בישראל רוב היום, נכון? כל היום הייתי בישראל, כן. אם הייתי חולה. חס וחלילה. סבבה. כן. צריך לשלם מס או לא? חכה, בוא נראה קודם כל אם אתה תושב. זה ניתן לסתירה שאני אגיד, הייתי 183 יום. נכון. בגלל זה ניתן לסתירה, אם הם מפינים. טוב, זה חזקה אחת. נכון מאוד. כל שיעה שלך של דקה בישראל פה זה יום שלם. טוב, זה חזקה אחת. זה 183 יום. שימו לב, 183 גם, לא 182. 183 פלוס. או 183 או יותר. חזקה אחרת, חזקה מספר 2, כן. אומרת שאם הנישום שוהה בשנת המס 30 ימים או יותר בישראל, אם הנישום שוהה בישראל 30 ימים או יותר, אזי כדי להחליט אם הוא תושב ישראל בשנת המס, יש לבחון את כל תקופת שהייתו בשנת המס, ובשנתיים שקדמו לה. כן, יש לבחון את מספר הימים שהוא נוכח בישראל בשנת המס, ובשנתיים שקדמו לה. ואם סך הכל הימים, בשלוש השנים האלה, כן? ואם סך הכל הימים בשלוש השנים הללו עולה על 425, אז הוא תושב, אז מרכז חייו, הוא תושב ישראל,
מתי? בשנת המס הספציפית הנבדקת. זה חזקה אחת, יש עוד חזקות. דוגמה. דוגמה. נישום. דוגמה. בבקשה. כן, אבל אם זה ייפטר על ידי הדוגמה, אז לא. נכון? את לא יודעת? סבלנות? דוגמה. תכף. תכף, תכף. דוגמה. נישום שעה. נישום שעה. דוגמה. נישום שעה. 120 יום בשנת המס 2016 בישראל. כמה אמרתי? 120? 120 יום בשנת המס 2016. בישראל, אני מדבר על ישראל. לפי החזקות, החזקה הראשונה הוא לא תושב, נכון? לפי החזקה הוא לא תושב, לפי החזקה השנייה אולי. נכון? צריך לבדוק. אולי? על איזה שנת מס אנחנו מדברים? איך בודקים עכשיו את 16, 15 ועוד 14? נניח שב-2014, איך 15? נניח שב-2015 הוא שעה 200 יום, וב-2014 הוא שעה 50 יום. ב-2016 הוא היה 120, ב-2015 הוא היה כמה 200, ופה היה 50. אם סופרים כמה זה? גם החזקה השנייה לא מתקיימת. למה? הוא היה בשנת המס יותר מ-30 יום, נכון? זה בדיקה ראשונה שצריך לבצע, להיזהר. צריך לעשות את הבדיקה הזאת, לא לשכוח אותה. קודם כל צריך לבדוק בדיקה ראשונה, זה יותר מ-30 יום בשנת המס, זאת שנת המס. עובר את ה-30 יום, ממשיכים קדימה. תכף נראה מה קורה כשאנחנו מתחת ל-30, כי גם כאלה יש מצבים. סופרים, רואים 370, אז גם החזקה השנייה. האם הוא תושב ישראל? לא יודע. צריך מה לבדוק? אין חזקות אחרות, זה רק זה. איפה הבית, איפה האישה, איפה הילדים, אם הוא רווק אז איפה העבודה, איפה הארגונים המקצועיים, איפה הקשרים החברתיים, סליחה? את הסיבה שהוא היה פה, נכון מאוד. זה מעניין מאוד לדעת מה הוא עשה פה 200 יום, כמה הוא יכול להיות בבתי קפה. הוא כנראה עושה פה משהו. 50 יום מילא, גם 50 יום זה הרבה, זה חודשיים. אגב, שום מבחן פה, אני לא יודע אם ציינתי, לא, זה לא רצוף. לא בודקים רצוף 180 יום בשנה. או 30 יום רצוף, או 425 רצוף, זה הכל לסירוגין, לעשות הערה, לרשום. הבדיקה המספרית של ימים היא ימים לסירוגין. לא צריך ימים רצופים. אוקיי, אם זה ברור, מצוין. עכשיו זה עוד יותר ברור, נראה לי. לא צריך בשום צורה ימים רצופים. כמובן, רק רגע. כמובן שרציפות בימים מראה קצת משהו. היא מראה משהו. כל סממן מראה משהו. הלמה, כמו שאמרתם, מראה משהו. אם הייתי פה סטודנט ועזבתי, זה מראה משהו, זה לא מראה על זיקה. אבל אם הייתי פה, כבר הקמתי עסק, ואני התחתנתי פה, ורק נסעתי חזרה כי היו פה חגים, או הייתה מלחמה, או אני לא יודע מה, יש כל מיני סממנים שמחליטים על התושבות. האם נתתי לך תשובה לשאלתך? עוד לא, את אומרת. לא ממש. אז בבקשה, תשאלי את השאלה. צודקת. הרי אם הם היו דומים, לא היינו שמים אותם. נכון. רגע, תכף נגיע לסיטואציות כאלה. עוד דוגמה. נניח שהנישום שלנו ב-2000 ו... 14 היה שוהה 150 ימים. נניח שהנישום שלנו היה שוהה ב-2014, אותה דוגמה, אבל אנחנו משנים נתון, 150 ימים ולא כמה? ולא 50. מה קורה אם הנישום שלנו היה שוהה סך הכל 470?
כשזה 120 פה, 200 פה, 150 פה, סך הכל 470. קודם כל אני בודק 120 יותר גדול מ-30, אני ממשיך בודק, רואה סך הכל יותר מ-470, יותר מ-425, ולכן החזקה השנייה מתקיימת. החזקה השנייה מתקיימת, רק רגע, החזקה השנייה מתקיימת, זה אומר שהוא, מרכז החיים שלו לפי החזקות, ככה צריך לענות, מרכז החיים שלו לפי החזקות הוא בישראל, אבל יש לו אפשרות לסתור את זה. הוא יכול לבוא לפקיד השומה, להגיד א', ב', ג', ד', ה', אני עם דיקפריו, אני לא יודע עם מי, ואני לא תושב ישראל בתקופה הזאת. כן. סליחה? כי זאת, זה המבחן שקבע המחוקק. הוא קודם כל בודק אם אתה מעל 30 יום. כי מה הוא מניח, רגע, וזו הנחה שלא כתובה, אבל כנראה זאת הנחה, וזו דוגמה נוספת, בואו נרשום, רגע. לשאלתך. לא. עכשיו, זה יכול להיות בעיה לאנשים, שלמשל באים לפה לחגים. נכון? תודה. רק 16 אנחנו מדברים. תגידו, יכול להיות שהוא היה תושב ב-15? יכול להיות. יכול להיות שהוא לא היה תושב ב-15? יכול להיות. אנחנו בודקים רק על 16. כן, נכון. זה גם למשל סממן מאוד בעייתי. או, מועד ניתוק התושבות הוא מועד מאוד מסובך. מועד מאוד מסובך, גם למדינה שממנה הוא בא, גם המדינה שהוא מגיע אליה, אם זה ישראל או הפוך, זה מאוד מסובך, אנחנו תכף נדבר גם מי זה תושב חוץ. זה מועד, מאוד קשה להגיד, זה היום. בדרך כלל זה שנת מה, זה קשה, זה עם ויכוחים, יש לזה משמעות, לטיימינג, מתי מופקת ההכנסה, עוד נדבר, אם ההכנסה מופקת בשנת המה שאני תושב, אז יש לזה משמעות, אין לזה משמעות, נדבר על זה. דוגמה נוספת, נניח הנישום שלי שואה ב-2016, נניח הנישום שלי שואה ב-2016 20 ימים, רק רגע, אני יודע שזה לא 30. ב-2015 הוא שואה 300, כן, ב-2015 הוא שואה 300, וב-2014 הוא שואה גם 300. 300 ו-300. 320, 300 ו-300. אני לא יודע אם הוא כן תושב, אני לא, לא שאלו אותי את זה. פה זה קטן מ-30, לכן אני לא יכול לבדוק את החזקה המספרית השנייה. הראשונה לא רלוונטית, נכון? הוא לא מעל 183 יום. לא להתבלבל עם החזקה הראשונה שפה הוא תושב או לא תושב, אני לא יודע. אני לא שאלו אותי על זה. שאלו אותי על 16. להסתכל על מה שואלים אותי, על איזה שנת מס. לא למהר גם. מדברים איתי על 16? בגלל שהחזקה הזאת, הפתיחה שלה, התנאי פתיחה שלה לא מתקיים, אז החזקה הזאת לא מתקיימת, לא לענות הוא לא תושב, לאט לאט. החזקה הזאת לא מתקיימת. לא הראשונה של ה-183 יום, נכון? וגם לא השנייה. עכשיו צריך ללכת לאן? נכון. זה רק כמו שאנחנו רואים, איזשהו נתון פתיחה, שלא נטעה, זה נתון פתיחה מאוד מאוד משמעותי. בן אדם לא יושב פה בים 190 יום. הוא פעיל פה, הוא עושה פה מה? 190 יום זה הרבה חודשים. כמה זה 190 יום בחשבון? זה הרבה זמן, כן. אם הוא תושב ישראל והוא לא מדווח לרשויות המס על הכלל העולמיות שלו, כי אנחנו יודעים מה זה הכלל העולמי, נכון? יודעים שהשיטה היא פרסונלית. הופקה או נצמחה גם בישראל וגם מחוץ לישראל, תכף נגיע לזה, זה שתיים רשע. כי זה אתם יודעים שתיים רשע. אם יש פה אדם שהוא תושב והוא לא מדווח על ההכנסות שלו, הוא עושה עבירות פליליות, מעבר לחבות האזרחית שלו לשלם מס. יש שני דברים שונים. הוא גם צריך לשלם מיסים וגם זה עבירה פלילית. כן. נכון מאוד. גם לדווח, גם לשלם. עכשיו, אם הגיעו בתיק, כאילו, מפה לשם, ועל שנה אחת מצאו שהוא כן היה תושב, נגיד ב-2014. נגיד. יכולים רטרואקטיבית? כן, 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 כן. תשובה בגדול, כן. כן.
נו, וזה אמרנו. זה אומר אז שיכול להיות שהוא היה 20 יום, נגיד לדוגמה הזאת, הוא היה 20 יום בסיבות כאלו ואחרות, אז יכול להיות שהוא כן יהיה לפי חזקה 2, נכון? נכון. לא חזקה 2, בגלל המאפיינים הסובייקטיביים, לא בגלל חזקה 2. כי אתה צריך להראות לי למה. פקיד השומה יצטרך להראות למה הוא חושב שהוא תושב, כשהוא שוהה פה מעט מאוד ימים. טוב. זה הגדרת תושב ישראל. קיימת בפקודה, עדיין בהגדרת יחיד. קיימת בפקודה, לא קשור לחזקות, כן. קיימת בפקודה, עדיין הגדרת תושב ישראל לגבי יחיד, כן. קיימת בפקודה אפשרות לשר האוצר לקבוע, כן, לשר האוצר לקבוע תנאים שעובדים מסוימים, לקבוע תנאים שעובדים מסוימים שלא רואים אותם כתושבי ישראל, שלא רואים אותם כתושבי ישראל, דווקא שהם יהיו כן תושבי ישראל. מדובר על עובדי מדינה שעובדים איפה? בחו"ל, עובדי חברות ממשלתיות וכולי. שאפילו שהם בעצם, איפה הם שוהים באופן מהותי? מחוץ לישראל. אפילו הם שוהים מחוץ לישראל, ואולי אף מרכז החיים שלהם איפה? מחוץ לישראל. ואפילו שמרכז החיים שלהם מחוץ לישראל, רואים אותם עדיין כתושבי ישראל. וזה מקרים יוצאי דופן. נכון. פסק דין צייגר. פסק דין צייגר. משהו שקשור לתושבות. נקבע שניתן להפריד את התושבות של התא המשפחתי. את התושבות של התא המשפחתי בישראל, בישראל. ונקבע שהבעל יכול להיות תושב אילת. ניתן להפריד את התושבות הזוגית בישראל. וקבעו שהבעל הוא יהיה תושב אילת, והוא קיבל הטבות על ההכנסות שלו. לעומת זאת, האישה הייתה תושבת עיר אחרת. נכון. והוא כל פעם בשישי שבת בא הביתה, ובמהלך השבוע היה... עכשיו תראו, מפסק הדין הזה אפשר ללמוד שני דברים. אפשר ללמוד שבחול אי אפשר לעשות דבר כזה, ואפשר ללמוד שבחול אפשר כן לעשות דבר כזה. וזה קורה שיש אנשים שבאים, יוצאים בשני, וחוזרים בחמישי מחול. בין בני זוג. מה לא הבנת? היה בן אדם שעבד באילת, ואמר, אני תושב אילת, ועל ההכנסות שאני מפיק באילת יש הטבות, וקיבל זיכויים מסוימים. נגיד, לא שילם מס, לצורך העניין, הוא שילם מס מופחת. ואשתו גרה ברעננה עם הילדים. והוא אמר, אני תושב אילת, ואשתי תושבת רעננה. ואומנם אנחנו בני זוג, אבל בוא נפריד. ובית המשפט אמר, בסדר. שאלה מפה, האם אפשר לקחת את זה למישור הבינלאומי, ולהגיד, רגע, האם אפשר להגיד שבעל, או אישה, לא משנה מה, במדינה אחת, ובן הזוג האחר, הוא במדינה אחרת. סליחה? זה בעיה, כי יכול להיות שאצלהם זה לא ככה. מי זה אצלהם? במדינה אחרת. אני לא מעניין אותי מה במדינה אחרת. איפה שהבעל נמצא. איפה שהבעל נמצא? מבחינתם, אם הבעל פה, אז גם האישה חייבת להיות נחשבת משלהם. מה זה הם? מה זה הם? אבל אני עכשיו בודק את המבחנים שלי.
הם שיחשבו משהו אחר. יש כפל תושבות, אנחנו נדע לפתור את זה. יש אמנות. אבל זה לא הבעיה שלי. קודם כל אני צריך להחליט אם אני תושב של המדינה שלי. תושבות זה אחד המבחנים הכי קשים, אבל הכי חשובים לנישומים שאתם תייצגו בעתיד. והלקוחות שלכם. כי כמו שאתם רואים, תושב ישראל ממוסה על בסיס מה? כלל עולמי, הכנסות שלו בארץ, והכנסות שלו איפה? בחו"ל. ואם אני לא תושב ישראל, אז מדינת ישראל כנראה לא רוצה ממני כלום. אם אני תושב חוץ ואני רק מפיק הכנסות, כאן היא תרצה ממני. עוד נדבר על זה. אבל אם אני מפיק הכנסות בחו"ל ואני תושב חוץ, אני לא צריך לדווח למס הכנסה בישראל. ומה שיעור המס המקסימלי בישראל? כולם יודעים. 52. כן, על הכנסות מאוד גבוהות זה כבר 52. וביטוח לאומי. זה סכומים, ולא כולם רוצים לשלם אותם, וססים לשלם אותם, שלא תטעו. זה הגדרת יחיד. בבקשה. כן. קודם כל, אם לא הבנת משהו אחד, המצב שלך מצוין. עושים את ההבחנה הזאת, וזה נקרא מניעת כפל מס. יש אמנות למניעת כפל מס, אנחנו חתומים כ-40 מדינות למניעת כפל מס, שאומרים בעצם, גם אם אני לא חתום, אנחנו עושים כזה מניעה כזאת, ואומרים, תשמע, אתה לא משלם גם פה וגם פה, אתה משלם את ההפרש איפה שצריך. אנחנו דיברנו פעם שעברה על הזיכוי. זהו, זה המצב של הזיכוי. גם מדינה אחרת נותנת זיכוי לעובדים שלה. זה מנגנון מאוד הדדי, מאוד מקובל בעולם. אוקיי. עכשיו, יש הרבה פסיקה שהיא קשורה לא רק לצייגר, היא קשורה בכלל לפסק דין גונן, לפסק דין רבקה רז, זמרים, סטודנטים, כל מיני אנשים שיוצאים לחו"ל, חוזרים, שליחויות. זה לא מצב שאפשר להגיד, טרח, החלטתי. זה לא קל. כלומר, תושבות זה דיון. זה להגיד, לדעתי ככה, מבחן מרבית הזיכוי ככה, אתם צריכו לקרוא הרבה פסקי דין בעניין וללבן את הסוגיה הזאת טוב. אוקיי. אז זה לגבי יחיד, אנחנו נחזור עוד ליחיד, בגלל שיש הגדרת תושב חוץ, אבל קודם כל נסיים עם הגדרת תושבות של חבר בני אדם. בבקשה. בסוף זה או שחור או לבן. בסוף צריך להחליט, אתה תושב ישראל או לא תושב ישראל. אגב, התשובה שלך יכולה להיות שונה מזאת של ידך. מה זה חיוב במס חיוב חלקי? לא, אין דבר כזה, מה זה? יכול להיות מצב שאתה תושב רק מאמצע השנה אולי. זה משהו אחר. אבל לא, זה לא יכול להיות. אתה נישום על בסיס שנתי. טוב. אנחנו נחזור לתושבות על בסיס יחיד. תושבות של חבר בני אדם. כן, תושבות של חבר בני אדם. זה בהגדרה תושבות. תסתכלו בשתיים רישה, בואו נחזור, צודקת, שאלת שאלה נכונה, איפה זה נכנס? תחזרו לשתיים רישה, תקראי לנו את שתיים רישה בקול רם. קדימה, תקראי בקול רם. נכון, אמרתי, מה שעשינו שיעור שעבר. רגע, לקרוא כדי לראות איפה זה משתלב, איפה אנחנו? אתם לפעמים תאבדו אותי, זה בסדר. אנחנו צריכים לחזור לאיפה שאנחנו ממוקדים, כן. רגע, כתוב אם זה חברה או יחיד? לא, כתוב אדם תושב ישראל. אנחנו צריכים לראות שיחיד שהוא תושב ישראל יחויב במס, ראינו מה זה יחיד תושב ישראל. עכשיו מה זה? חברה תושבת ישראל, כי חברה זה גם אדם, נכון? למדנו שאדם זה גם יחיד וגם חברה. אז אנחנו עכשיו, מה זה חבר בני אדם שהוא תושב ישראל? לעבור להגדרות בסעיף אחד, להגדרת תושב ישראל לגבי חבר בני אדם. לגבי חבר בני אדם, מבחן התושב... אתם כותבים? לגבי חבר בני אדם, הוא יחשב לתושב ישראל, אם יתקיים בו אחד מהבאים. אחד. לא צריך שניים. חבר בני אדם. כן, כקבוצה. הוא יחשב
כתושב ישראל, אם יתקיים אחד מאלה. מי זה הוא, אתם שואלים? החבר בני אדם, החברה או השותפות או המלכר. מה, בדרך כלל זה אנחנו מדברים על חברה. לא לשכוח, חבר בני אדם זה אחד מאלה. א', הוא התאגד בישראל. התאגד בישראל. בדרך כלל המבחן הפרקטי הוא הרישום בישראל, אם הוא רשום ברשם החברות בישראל. אם הוא נרשם בישראל, ברשם החברות בישראל, הוא כנראה תושב ישראל. פה אין חזקות ניתנות לסתירה וכולי וימים, כי זה ישות ארטילאית, זה קבוצה, זה חברה, זה משהו שמקימים, זה משהו מלאכותי, זה לא בן אדם. אז אין פה חזקות מספריות של שהות ימים. גם אם, יופי, גם אם, יופי, דוגמה, נניח בעלי מניות הקימו חברה. תרשמו, דוגמה. כן? דוגמה, נניח בעלי מניות הקימו חברה ברשם החברות בישראל. ונניח שכל בעלי המניות הם תושבי חוץ. ונניח שכל הפעילות של החברה הזו היא מחוץ לישראל. נניח שכל הפעילות של החברה הזאת היא מחוץ לישראל. האם לפי מה שעד עכשיו למדנו, החברה הזאת תושבת ישראל? כן. כן, כי היא התאגדה בישראל. אבל למה הם באים? רק רגע, תתפלאי, יש הרבה הטבות פה. סבלנות? סבלנות? לא, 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 לא לראות רק את הבעיות פה, יש גם הטבות. סבלנות, לאט לאט. לדוגמה, או הפוך, תכף נדבר על זה. זו דוגמה שיכולה לקרות. דוגמה נוספת, נגיד שכל בעלי המניות, סליחה? כן, כן, הוא התאגד בישראל. בגלל שאת חבר בני אדם, אז זה התאגד. שימו לב, כל בעלי המניות מה הם? תושבי חוץ. איפה החברה עובדת? בחו"ל. חברה תושבת ישראל. סליחה? אוקיי. עכשיו, דוגמה אחרת. בעלי מניות, סליחה? כן, מה הייתה? לא, זה משהו, זה ויכוח אחר, סבלנות. תושב, בעלי מניות תושבי ישראל, הקימו חברה בחו"ל. הקימו חברה בחו"ל. וכל הפעילות של החברה הזאת בישראל, כל העסקים וכל הפעילות בישראל. האם החברה הזאת תושבת ישראל? רגע, לפי המבחן הראשון לא, אבל זה לא אומר שהיא לא. עוד פעם, לפי המבחן הראשון היא לא, כי יש עוד מבחן, יש עוד בדיקה שצריך לעשות עליה, עוד לא הגענו אליה, אבל לפי המבחן הראשון, לפי מבחן ההתאגדות, מה שנקרא, היא לא תושב ישראל. כי איפה היא התאגדה? מחוץ לישראל. שימו לב, כל בעלי המניות תושבי ישראל, הפעילות שלה בישראל. איפה היא התאגדה? אם היה רק את המבחן הזה, זה תכנון מס קלאסי, נכון? אם היה רק את מבחן הרישום, מבחן ההתאגדות, מי שהיה צפוי לחבות במס, היה מאגד את כל החברות שלו, איפה? מחוץ לישראל. זה אגב קל לאגד חברה. זה לא כזה קשה. אפילו שאתה בעל מניות מה? תושב ישראל. אתה יכול לעשות את כל הפעילות בישראל. והחברה מחוץ לישראל, והיא תושבת חוץ, והיא זכאית לכל מיני הטבות וכו'. בגלל זה, זה לא המבחן היחיד. כי הישראלים הם תוחכמים, נכון? ולכן יש את המבחן השני. כלומר, איך בודקים אם חבר בני אדם הוא תושב ישראל? בודקים איפה הוא יתאגד. ואם הוא יתאגד בישראל, אז אין בעיה, הוא תושב ישראל. אם הוא לא יתאגד בישראל, לא עוצרים, אומרים, לא. אלא בודקים עוד מבחן. והמבחן השני הוא מבחן השליטה והניהול. בסדר גמור, זה היה ביאנקו וייס, נכון. מבחן השליטה והניהול. זה בית, כן, זה המבחן השני. עכשיו, המבחן הזה הוא מבחן שיש בו מאפיינים מאוד מאוד סובייקטיביים, מאוד מאוד אינדיבידואליים, מאוד מאוד ספציפיים. ו...
אין לו פתרון מסוים. אחד. ויש לקחת בחשבון הרבה אלמנטים. כגון. אין לו פתרון מסוים. ויש, צריך לקחת כמה סממנים, כמה אלמנטים. כגון, איפה מתקיימות ישיבות ההנהלה של החברה? איכן מתקבלות איפה מתקיימות ההחלטות המהותיות של החברה? איפה מתקיימות ישיבות הדירקטוריון של החברה, ההנהלה? הם לא בסדר הזה, זה כללי, כן? איפה מתקיימות הישיבות המהותיות של החברה? איפה מתקבלות ההחלטות המהותיות של החברה? זו שאלה טובה, זו שאלה בעייתית. איפה הפונקציות המהותיות והמשמעותיות של החברה נמצאות? פונקציות, כן. המנכ"לים, המהותיות של החברה נמצאות. סתם לדוגמה, אם זה חברת סליקה. חברת סליקה. איפה השליטה והניהול עליה? היום אפשר לשלוט על חברות סליקה מהמחשב בבית, בראשון. זה שאלה, לא בראשון, בסדר. בים. אז זה, או מאונייה, ששטה על פני המים הטריטוריאליים של כל מיני מדינות, שזה גם סוג של תכנון. לא בטוח שיש מקום אחד כזה. ברור? ברור? לא מרכז החיים, התושבות של החברה. קשה מאוד להגיד לחברה שיש לה כפל תושבות, זה קשה מאוד. כלומר, יכול להיות שחברה שהתאגדה בחו"ל, ואז היא לא תושבת, לפחות לפי המבחן הראשון, ואז אני אבוא אליה ואני אגיד, רגע, השליטה והניהול שלך מישראל. את אומרת, לא. היום, בעידן, פעם, אגב, יש מדינות בעולם שוויתרו על מבחן השליטה והניהול. ויתרו. אמרו, אנחנו לא מחפשים את המבחן הזה, אנחנו מוותרים, ויכול להיות שיעשו עליי תכנוני מס ועל הגב שלי, אני הולכת רק למבחן ההתאגדות. אני לא מתחילה לסבך את מס הכנסה ושיתחיל לבדוק איפה התושבות, התושבות. זה מבחן שהוא עזר, אבל בפועל, כמו שראיתם ביאנקובד, שהחברה ניסתה להגיד, יש לי פעילות מחוץ לישראל והדירקטורים הם שולטים על החברה מחוץ לישראל, בית המשפט לא ראה עין בעין כמוה, ואמר, סליחה, החברה הזאת היא בעצם חברה תושבת ישראל, והיא לא חברה תושבת חוץ. גם שילמו להם סכומים לא משמעותיים לדירקטורים, כי זה אחד המילים לפונקציות המשמעותיות. אם המנכ״ל זה בובה, והוא לא מחליט כלום, וזה סתם סיפורים, אז זה סתם סיפורים, אז זה לא תושבות מחוץ לישראל. צריכה להיות תושבות אמיתית של פונקציות מהותיות מחוץ לישראל. זה בדיוק העניין. לכן תושבות של חבר בני אדם זה לא קל. לא קל להקים חברה שתהיה תושבת חוץ, זה לא פשוט. צריך להפעיל מנגנון, עובדים, מנכ"לים, פעילות אמיתית, כן. צודק, אם היא התאגדה בבלגיה, והמבחן בבלגיה הוא מבחן הרישום לצורך העניין או התאגדות, היא תהיה דאבל תושבות. לא. נכון מאוד, בישראל התחשבו בזה. עכשיו, בוא לא נטעה. לא לטעות בין מקום התושבות של הנישום שלי, לבין מקום הפקת ההכנסה שלו. בואו נרשום משפט. יש להפריד בין, זה קשור לתושבות בכלל, אנחנו סיימנו עם תושבות של חבר יחיד ואדם, עכשיו אנחנו עוברים לתושב חוץ. יש להפריד בין מקום התושבות של הנישום לבין מקום הפקת ההכנסה שלו. לפעמים זה עוזר לנו אחד לשני, אבל זה לא מכריע אחד את השני. כלומר, לא להתבלבל, אם אני תושב ישראל, מותר לי שיהיה לי דוכן פלאפל במקסיקו. מותר לי. זה לא אומר שבגלל שאני במקסיקו אני תושב חוץ או תושב מקסיקו. או הפוך, אם אני תושב חוץ, זה לא אומר שלא יכולה להיות לי פה חברת הייטק. זה לא קשור. אני מפיק את ההכנסה פה, או החברה מפיקה את ההכנסה פה, אבל אני תושב חוץ. לי יש מבחנים, אני נישום, אני אדם, והחברה שלי זה אדם. כשאני, זה העסק שלי וזה לא במסגרת חברה, זה כבר קצת יותר מסובך. אבל זה המצב.
אז זה הגדרת תושב ישראל. בבקשה. תקראי לנו בבקשה את ההמשך של 2 רשע. נחזור ל-2 רשע. על הכנסתו של אדם תושב ישראל. כולם רואים? אדם אמרנו, תושב ישראל. כולם ראו מה זה תושב ישראל? יופי. עכשיו אנחנו שהופקע או שנצמחה בישראל או מחוץ לישראל. בסדר, חשבתי שקראת משהו אחר. כולם סימנו את המשפט הזה? שהופקע או שנצמחה מחוץ לישראל? קראת בסדר גמור. שהופקע או שנצמחה מחוץ לישראל? עכשיו אנחנו מסבירים מה זה שהופקע או נצמחה מחוץ לישראל. אמנת או נצמחה בישראל או מחוץ לישראל. זה מה זה משקף? איזה שיטה? פרסונלית או טריטוריאלית? פרסונלית. הופקע בישראל או מחוץ לישראל, על ידי תושב ישראל, זה משקף את השיטה הפרסונלית. זה במקום להגיד, השיטה הפרסונלית. צריך להגיד זה במילים בעברית. אז אומרים, הכנסתו של אדם תושב ישראל שהופקע או שנצמחה איפה? בישראל ומחוץ לישראל. הופקע או נצמחה בישראל או מחוץ לישראל. זה הכותרת. הסבר למילים, מה זה, כמו שהסברנו מה זה אדם, מה זה תושב. עכשיו צריך לדעת מה זה הופקע או שנצמחה. לא לרשום כלום. תגידו לי, אני טייס שעובד באל על, ואני אזרח ארצות הברית ותושב ארצות הברית. זה מה שאני. כן? ואני טס כל שבוע בין תל אביב לניו יורק. ניו יורק, תל אביב, תל אביב, ניו יורק. זה הקו שלי. ואני שכיר של אל על. איפה אני מפיק את ההכנסה? האם בישראל או מחוץ לישראל? רגע, אל תענו. למה זה חשוב? אני תושב חוץ. תושב חוץ, מבחינת מדינת ישראל, ממוסה רק על הכנסות שהוא מפיק איפה? בישראל. מדינת ישראל לא רוצה ממנו הכנסות שהוא מפיק איפה? מחוץ לישראל. זה לא מעניין, אנחנו גם נראה בהמשך, שתושב חוץ זה באמת, הוא עובד עליו, עובדת עליו השיטה הטריטוריאלית, לא שום שיטה אחרת. כלפי ישראל, ברור. כי הוא משלם מס במדינה שבה התושבות שלו, זה ברור. אבל אנחנו, מעניין אותנו איפה הופקע הכנסה, כי אם היא הופקע איפה? בישראל, אז הוא צריך לשלם למדינת ישראל מס? כן. ואם היא הופקע מחוץ לישראל? אז לא. עכשיו הוא טייס. סליחה? אני צודקת, אמרתי, הוא תושב חוץ, אבל איפה השאלה עכשיו? איפה הוא מפיק את ההכנסה? אז מה אם אל על זה ישראלי? אז מה, בוחנים את הפקת ההכנסה לפי מקום התושבות של המעביד? או לפי איפה שהוא עובד? רגע, עכשיו, אתם לא יודעים כלום, עכשיו הוא תושב חוץ. אז לפי מה שאתה אומר, בטוח בחו"ל, נכון? בסדר, אני אומר אם זה המבחן. יש מעביד, אתם צודקים. עכשיו תגידו לי, הוא טס כל שבוע את הקו. עכשיו הקו, כשיוצאים מעל האוויר הטריטוריאלי של ישראל, זה נגיד 3 שעות מהטיסה. אחרי זה אתה באוויר אחר, נגיד בינלאומי, ואחר כך בעוד 7 שעות, נגיד הטיסה היא 12 שעות, כמה זה? עוד 2 שעות, 7 שעות, זה ארצות הברית. אז איפה הופקה ההכנסה שלו? עכשיו, יש גישה שאומרת, סליחה, ברגע שאתה יצאת מישראל, אז אתה בעצם על מעין אי צף. רק רגע, נכון, צודקת? אתה על אי צף, אנחנו נדבר על פסק דין בר רפאל. זה לא קשור לבר רפאלי. בר רפאל זה בדיוק הדוגמה שדיברתי עליה, טייס, היה תושב חוץ, אזרח אמריקאי, שהיה טייס של אל על, ועלתה השאלה איפה הופקה הכנסה, תראו. זה בעיה. מדינת ישראל אמרה, רגע, אם אתה טס, אז אתה מבחינתי וטסת מישראל, אתה כל הזמן בישראל. כל הזמן בישראל, אפילו שאתה נמצא בניו יורק, אתה כל הזמן בעצם יש לך הפקת הכנסה בישראל. עכשיו זה יכול להיות גם הפוך, נגדנו. כי מי שנשלח ממקסיקו בטיסה לפה, אז כל הזמן הוא במקסיקו, אפילו שהוא מפיק את ההכנסה בעצם חלק כאן. אז יש עם זה בעיות. כלומר, מקום הפקת הכנסה, נתתי דוגמה רק כדי לסבר את האוזן, כן. סליחה, אני מדינת ישראל. אני מתפרנסת ממיסים לקחת מהאנשים. ככה אני מממנת את המדינה. ככה אני מתפרנסת, זו המדינה, מזה היא מתפרנסת. אבל זה בסדר, מזה היא מתפרנסת. והיא לוקחת מס מתושבי חוץ, אם הם הפיקו את ההכנסה איפה? זאת השאלה רק. איפה הפקת את ההכנסה? שנייה. אני לא מעניין אותי המיסים שהוא משלם שם, אני מבקש.
אני אותי לא מעניין המיסים שהוא משלם שם. אני מדינה שבה מפיקים הכנסה, אני נותנת לך תחבורה, אולי חינוך. למה הוא פה? הוא נוסע במונית, הוא נוסע על הכביש? למה? הוא יוצא לבלות בערב? הוא מקבל תחבורה? למה לא? בסדר, הוא מקבל את הכביש, אני סללתי? אני סללתי. כן, הכל, את האוויר. זה שהאוויר נקי, הוא משלם על זה? רק רגע. זה שהאוויר נקי, הוא משלם על זה? לא, אני אתן דוגמה. אבל אל תהפכו את זה למגוחך. זה, הוא מפיק את ההכנסה שלו, אתם מתבלבלים. זה שמהמעביד שלו ישראלי, אם הוא מנקה מס, לא מנקה מס, זאת השאלה. עכשיו השאלה היא מאוד בסיסית. איפה הוא מפיק את ההכנסה? האם פה או לא פה? לא, רגע, רגע, מדינת ישראל רוצה הכל. זה עובדי מדינה, זה יש להם מנגנון. כדי לקבוע איכן הופקה או נצמחה ההכנסה, יש לפעול לפי הכללים הקבועים בסעיף 4א רבתי. 4א רבתי. זה ההגדרות, ופה מתחיל 2, וזה 2 רישה, ואז 1, 2, 3, 4, זה 2 רישה. בסדר? סעיף 4א לפקודה קובע, כולם איתי לעבור ל-4א, 4א רבתי, יפה מאוד. 4א רבתי קובע, אגב, אם תחפש את 4א לא תמצא אותו גם ככה. לא, כי אין 4א. לא, אין 4א. 4א רבתי, כולם מצאו אותו? ולפני 5 ואחרי 4. עזבו עכשיו למה ואיך ומה ומו, זה לא מעניין. 4א רבתי. והוא קובע לרשום, הוא קובע איכן המקום שבו הופקה או נצמחה הכנסה. עכשיו, לא צריך יותר לכתוב כלום, כי הכל כתוב כבר בחוק. ואנחנו נעבור עכשיו על החוק, ותראו שלגבי כל הכנסה, הוא קובע איך בודקים איפה היא הופקה. בואו נתחיל. המקום שבו הופקה או נצמחה הכנסה, הסתכרות או רווח מכל אחד מהמקורותו מפורטים להלן, יהיה. ואז הוא מתחיל. לגבי הכנסה מעסק, המקום שבו מתקיימת הפעילות העסקית מניבת ההכנסה. איפה מתקיימת הפעילות? מה זה מתקיימת? היום בעידן הטכנולוגי קשה להגיד מה זה מתקיימת. זה יכול להיות חלק בארץ, חלק בחו"ל, הכל בארץ. זה לא פשוט בכלל להגיד איפה מתקיימת הפעילות העסקית. כשזה משהו ממשי ומוחשי, כמו מכירת מלאי, זה קל, או אם זה דוכן, או אם זה חנות, זה דברים קלים. כשזה שירותים קצת יותר מורכבים, כמו שירותי אינטרנט, או שירותי הימורים, או כל מיני דברים כאלה, זה קצת קשה. בדרך כלל המבחן הוא איפה נמצאת הפעולה המרכזית שגורמת להנבת ההכנסה. למשל, אם זה נגיד פעולת הימורים באינטרנט, איפה הסליקה, איפה השרת המרכזי שגורם לסליקה של כרטיס האשראי? שם זה מקום הפקת ההכנסה. אפילו שנגיד שכל הלקוחות הם מחול, ומוקד הסליקה הוא בארץ, או בשרת בטקסס, או שרת בקפריסין, אז יכול להיות שזה שם. סליחה? זה שאלה איפה היא ממקמת את השרת המרכזי שלה. יכול להיות שהיא מפיקה הכנסות בכמה וכמה מקומות, נכון מאוד? והפעילות שלה מתרכזת בכמה מקומות? זה יכול להיות. גם מייקרוסופט יש לה כל מיני מרכזים. זה אחד הדברים שמי צריך לתכנן בשביל הלקוח שלו. נכון. בשביל לדעת איפה להתחייב במס ואיפה הוא לא התחייב במס. כן, רצית לשאול. אוקיי. אז זה דוגמה. דיוטי פרי זה אזור שהוא מנוטרל. אזור מנוטרל, בינלאומי. או מעסק אקראי בעלי אופי מסחרי. המקום שבו מתבצעים העסקה או העסק, אנחנו נלמד מה זה. לגבי הכנסה ממשלח יד, מקצוע, נדבר עליו,
מקום ביצוע השירות. מה זה מקום ביצוע השירות? אם אני רואה חשבון ונתתי שירות מקצועי, נסעתי לחו"ל לתת לבעל המניות תושב חוץ את השירות שם, וייעצתי לו שם, ואחרי זה התמיילנו ושלחנו אס-אמסים אחד לשני, איפה ניתן השירות? אני לא שאלתי איפה ניתן הכסף. כתוב פה מקום ביצוע השירות. אתה אמרת אמירה נכונה, יכול להיות שהוא עשה העברה בנקאית מישראל לחו"ל, יכול להיות שהוא עשה העברה בנקאית מחו"ל לחו"ל, כי יש לי חשבון בנק בחו"ל, כי אני רואה החשבון. אבל את הייעוץ נתתי גם ב-SMS, גם במלאי, במייל, גם בשיחות טלפון וגם בפגישה בחוץ למשרד. שאלה טובה. אני מראה לכם שהמבחנים פה הם טובים למשהו יחסית שהוא פשוט וברור, ולא תמיד הם מכריעים את הכף. כלומר, בניגוד לחשבונות שאתם מחפשים את המספר, זה לא התשובה שאתם תקבלו פה. הלאה. לגבי הכנסה מעבודה, מקום ביצוע עבודה, למשל אצל בר רפאל, עדיין נותרה בעיה. איפה הוא מבצע את העבודה? לא אמרתי מה עושים. אמרתי, זה המבחנים. אתם עוד פעם מחפשים תשובות מהירות מדי. זה לא יעזור, תחכו בסבלנות. אתם בשביל זה צריך להכיר פסקי דין ומצבים ולקרוא ולהעמיק במאמרים ובכל מיני תחומים שאתם עוד לא מכירים. ולקרוא את המייל, בדיוק. לגבי ריבית, דמי ניקיון, הפרשי הצמדה, שימו לב, איפה מקום ההפקה שלהם? מקום מושבו של המשלם. אם למשל מישהו, תושב חוץ, משלם לי ריבית ואני תושב ישראל, איפה הפקתי את ההכנסה? בחו"ל. כי מי שילם לי אותה? תושב חוץ. אבל אני, מה אני? תושב ישראל. לגבי דמי שכירות, או דמי שימוש בנכס, מקום השימוש בנכס. סתם לדוגמה, אם אני שוכר דירה בחו"ל לצרכיי העסקיים, ואני משלם דמי שכירות, אני מוציא את ההוצאה ומישהו מקבל את ההכנסה. איפה הופקה ההכנסה מבחינתו? בחו"ל. כי הנכס משתמשים בו בחו"ל. יכול להיות שאני תושב ישראל. כלומר, יש רשימה של מקורות, וכל מקור יש לו את המבחן של ההפקה שלו. בואו נרשום ונצא להפסקה. סעיף 4א קובע לפי רשימת המקורות, סעיף 4א רבתי קובע לפי רשימת המקורות איכן הופקה או נצמחה ההכנסה. על פי רשימת המקורות, היכן הופקה או נצמחה הכנסה. לדוגמה, הכנסת עבודה, הכנסת עבודה, רואים בה כהופקה, רואים בה כהופקה בישראל, אם העבודה בוצעה בישראל. לעתים קשה להכריע איכן בדיוק בוצעה העבודה. קשה להכריע איכן בדיוק בוצעה העבודה. לעתים חלק מהעבודה מבוצע בחו"ל וחלקו האחר בישראל. בפסק דין בר רפאל לדוגמה, בפסק דין בר רפאל לדוגמה, שבו היה מדובר בטייס תושב חוץ, טייס תושב חוץ, שהטיס מטוס של אל על, חברה ישראלית, הטיס מטוס של אל על, חברה ישראלית, בקו תל אביב ניו יורק, בקו תל אביב ניו יורק, בית המשפט קבע שמקום הפקת ההכנסה שלו, מקום הפקת ההכנסה שלו הוא דווקא בישראל. גם בשל המעביד שלו,
שהוא תושב ישראל. וגם בשל האפשרויות שעמדו לרשותו בישראל, וגם בשל האפשרויות שעמדו לרשותו בישראל ליהנות משירותים ציבוריים. שעמדו לרשותו בישראל ליהנות משירותים ציבוריים. קיימים שני מצבים שלפיהם אדם יהיה תושב חוץ. הראשון זה שהוא לא תושב ישראל. זה די ברור. אפשרות שנייה זה לגבי יחיד. לפי הדוגמה הבאה. יחיד, לפי הדוגמה הבאה. בשנת המס ובשנת המס שלאחריה הוא שואה מחוץ לישראל 183 ימים לפחות בכל שנה. 183 ימים לפחות בכל שנה. ובשנתיים העוקבות מרכז חייו אינו באלף, אינו בישראל. מרכז חייו אינו באלף בישראל. בסיטואציה הזו, אותו אדם לא יהיה תושב ישראל בשנת המס. כן, בבקשה. נכון מאוד. אם יש לנו בן אדם שאנחנו בודקים על 2016, האם הוא תושב ישראל? יכול להיות מצב שהוא בחו"ל 190 יום, ופה 187 ימים, ופה מרכז חיים בחו"ל, ופה מרכז חיים בחו"ל. אנחנו ב-2017, 2018, 2019. שימו לב, יכול להיות שמבחינה סובייקטיבית, איפה מרכז החיים של הנישום שלנו? עוד פעם, איפה מרכז החיים שלו ייתכן? בישראל. איפה הוא שוהה יותר זמן? בחו"ל. יכול להיות שהוא אולי תושב ישראל על פניו, אבל אם יתברר שבשנה הבאה הוא גם שוהה מחוץ לישראל יותר מ-100, 83 יום, ויכול להיות שגם פה יהיה תושב ישראל או תושב חוץ, אני לא יודע, אבל מרכז החיים שלו איפה יהיה? בחו"ל, כבר בשנה השלישית וגם בשנה הרביעית, אז אני אוכל להגיד עליו שהוא מה? תושב חוץ. כן, לאט לאט. לאט לאט, זה קצת מסובך. ואז מה, הוא מקבל החזרים? נכון, אם הוא שילם מס וההכנסות שלו בחו"ל, אז הוא צריך לקבל חזרה. אם למשל ההכנסות פה הן מחו"ל והוא תושב חוץ, הוא לא אמור לשלם מס בישראל על כך. ברור שאתה מנסה להוכיח, יפה מאוד. ברור שעדיף שתי ציפורים ביד מאשר ציפור אחת על העץ, להוכיח כבר מראש. אבל זה לא פשוט. מדוע זה לא פשוט? משום שמדינת ישראל מתפרנסת ממיסים, לא יודע אם אמרתי לכם את זה, אבל כשאתה ב-2015, אתה לא יודע עכשיו שאתה תהיה תושב חוץ היום כשאתה עוזב, וזה לוקח זמן. זו הגדרה שמראה את הדעה של רשות המיסים. רשות המיסים חושבת, והיא גם צודקת, שזה תהליך ארוך לשנות תושבות. זה לא תהליך של יום או לילה. תהליך שלוקח זמן, תהליך שרואים בדיעבד לפעמים את השינויים שעברת תוך כדי. ולכן היא לא אומרת מיד כמו שאתה רוצה, ביום הזה יש ניתוק תושבות. זה לא יום פשוט, זה לא יום שקורה ברגע. זה יום שלפעמים רואים אותו רק בדיעבד. יש ריבית? על מה? על ההחזרים האלה. וגם על חיובים. גם אם טענת שאתה תושב חוץ. על ריבית השאלה. גם וגם יש. גם על זה וגם על זה. כן, ריבית והצמדה גם. על כל חוב מס, בין אם לטובה ובין אם לרעה.
שימו לב, כלומר רק ב-2019 אני אדע לגבי 2016. האם זה אמר משהו על 17? לא. זה כנראה סוגר לי גם את 17, למה? כי אם אני תושב חוץ פה, ופה גם ככה אני תושב חוץ, נכון? כנראה. וגם פה אני תושב חוץ, אז כנראה גם פה. זה לא אומר, אולי צריך לבדוק, עוד פעם, גם ימים, גם סובייקטיבי, גם זה, אבל אני מתקרב לשם. מה אומרת בעצם הפקודת? תשמע, אם אתה פה מתבלבל קצת עם הימים, ופה מתבלבל קצת עם הימים, זה לאו דווקא מתבלבל, יכול פה 200, 300, לא משנה. ואתה לא סגור על הימים, אבל אתה מראה שפה אתה כבר סגור, מרכז החיים איפה? בחו"ל. ופה מרכז החיים בחו"ל, אני מניח שאתה כבר תושב חוץ מאז. כן. כן, זה קצת קשה, אבל זה יכול להיות מצב כזה שמישהו תושב ישראל, אחר כך תושב חוץ. זה קצת קשה, כי מדינת ישראל, לפחות רשות המיסים, לא רואה עין בעין את מה שאת רואה. כלומר, את יכולה לתאר את זה תיאורטית, רק פרקטית זה מאוד קשה לשנות מרכז חיים כל שנה, זה מאוד קשה. זה בית, זה משפחה, זה עבודה, זה לא פשוט. זה שהייה, זה לספור את השהייה נכון. תיאורטית זה יכול להיות. פרקטית, כמעט ולא קורה. האם ברורה הגדרת תושב חוץ המיוחדת? כלומר, הגדרת תושב חוץ הפשוטה זה מישהו לא תושב ישראל, הוא תושב חוץ. אצל יחיד יש עוד אלמנט מסוים שיכול להיות שבדיעבד יקבעו שהוא תושב חוץ. שימו לב, כשעזבתי, חשבתי שאני תושב ישראל, כי אמנם הייתי בחול כמה ימים? 190 יום. אגב, יכול להיות שלפי החזקות, החזקה מספר 2, אני דווקא כן תושב ישראל. כי נגיד כמה ימים אני כן בישראל? 175, נכון? סליחה? אז ככה אתה אומר שאם אתה יותר מ-183 בישראל, אז אתה תושב ישראל. כן, אז אני... אז החזקה הראשונה לא מתקיימת עליי, נכון? אם אתה לא תושב ישראל, אבל אתה תושב... רק רגע, עברתי לחזקה השנייה. הרי אני בישראל 175, כי 190... נכון, אז אני צריך לבדוק זה. אז יכול להיות, אגב, יכול להיות שמרכז החיים שלי באופן פשוט הוא פה בישראל. רגע. נגיד שמרכז החיים שלי פה בישראל, או החזקה השנייה מתקיימת, ומרכז החיים שלי בישראל, וקבעתי וסגרתי, יכול להיות שבדיעבד, מה יתברר? שאני תושב חוץ. לא, אני תושב ישראל, ואז בגלל הבעיות, בגלל הדברים האלה, אני תושב חוץ. כן. יכול להיות, אבל אם מתברר שאתה לא תושב ישראל. איפה? לפי חזקה אחת, אתה לא תושב ישראל. נכון? זה לא עובד ככה. זה לא? אתה בודק אם אתה תושב ישראל, לפי חזקה מספר אחת. אתה לא תושב ישראל? יופי. לפי חזקה מספר 2, אתה תושב או לא? לא. גם לא. אגב, לא נראה לי. אתה הולכת אחורה ובדקת, ראית שלא. לא, אני אומר... שנייה, אתה... סבבה. אוקיי, הלאה. עכשיו, מה אתה בודק? אתה מבחן מרכז חיים, נכון? כי לא תושב ישראל לפי חזקה מספר 1. ו-2 גם. אבל זה לא עובד ככה, זה מה שאני מסביר. יופי, זה מה ש... לא מה שאתה שואל או כן מה שאתה שואל? הוא שואל, מה קורה אם אני לא תושב ישראל לפי חזקה אחת? זה לא מספיק, צריך לבדוק את חזקה מספר 2. חזקה מספר 2, צריך לבדוק אותה תמיד. גם לא. ונגיד שאני לא תושב ישראל לפי חזקה מספר 2. יופי. עדיין בודקים את מרכז החיים, זוכרים, נכון? זה המבחן הסופי. מרכז החיים. יש איזה מבחני אמצע כאלה של חזקות מספריות, אבל זה מבחן מרכז החיים. הוא המבחן שבאמצעותו בודקים מה התושבות של אדם. שלמרות שיכול להיות, זה מבחן מקל, יכול להיות שפה אתה תושב ישראל בגלל כל מיני דברים. בגלל החזקה, הנה דוגמה לחזקה ב' שמתקיימת, ואתה תקוע פה תושב ישראל, אומרים לך, תשמע, לא, אל תהיה, תדע לך שיש הזדמנות לעזוב את ישראל, לוקח זמן, אתה צריך להראות את התזוזה שלך בדיוק, ואז אתה תהיה תושב חוץ רטרואקטיבית. כן? כן. מאוד, זה קורה הרבה, במיוחד בשנים האלה של העזיבה, לא ברור, לא ברור איפה אתה. מדינת ישראל תטען שהוא כן, והיא תטען גם שהוא כן. ובשנה הזאת הוא בפלונטר, הוא צריך להגיע לאיזשהו הסדר, או להגיע לרולינג, להסדר מראש, או לדווח לשני המקומות ושהם יחליטו, ואז יחליטו ביניהם, יש תהליך כזה מאוד ארוך אמנם. אבל יש לו תקופת אי-וודאות של תושבות, זה נכון מאוד. גם מה קורה אם הוא הולך לשנה עבודה, והוא חושב שהוא שייר 5 שנים, והוא מפוטר, והוא חוזר אחרי 2? אז מדינת ישראל, למשל, לא רואה בו כתושב חוץ. אומרת אוטומטית, אתה תושב ישראל גם בשנתיים שהיית בחול.
כי לא ניתקת את התושבות. לדעתנו, כן? לדעתנו, נגיד, הרשות תגיד כזה דבר. יכול להיות שאני שום יבוא יגיד, לא, סליחה, כן ניתקתי. היו לי כוונות, רשמתי עובדת צוואה, רציתי לשנות תושבות, כל מיני דברים כאלה. בסדר? אז זה הגדרת תושב חוץ. אז בואו נקרא בבקשה את 2 רישה, מההתחלה ועד הסוף, נראה שכל המושגים ברורים לנו. 2 רישה, מההתחלה. מס הכנסה, מה קרה? מה לא ברור? אוקיי, בבקשה. כן. מס הכנסה. מס הכנסה יהיה משתלם תחת מה זה? 2 רישה, לא תחת. 2 רישה. כן. מס הכנסה, כן? מס משתלם בכפוף לרמות פקודה זו לכל שנת מס, בשיעורים מפורטים להלן. על הכנסתו של אדם, תושב ישראל, שהופקע או שנצמחה בישראל או מחוץ לישראל, על הכנסתו של אדם, תושב חוץ, שהופקע או שנצמחה בישראל במקומות אלה. נכון מאוד. זה 2 רישה, אומר אדוני. שיטה פרסונלית לגבי תושבי ישראל, על כל הכנסה שמפיקים בישראל ומחוץ לה, הם חייבים במס בישראל, ועל כל הכנסה שמופקת על ידי תושב חוץ, איפה? בישראל, זו השיטה הטריטוריאלית לגביו, הוא חייב במס עליה. זה 2 רשע, הסברנו. שיעור וחצי, הסברנו כמה מילים? 7-8 מילים, לא משנה כמה, איך תספרו את זה. שיעור וחצי, כמעט 2 שיעורים, שימו לב, הסעיפים הם מאוד נראים פשוטים, הם בכלל בכלל לא פשוטים. עכשיו אנחנו נתחיל להכיר את המקורות. איזה מקורות מדברים? אנחנו ב-2.1. הרי יש 10 מקורות פירותיים, יש יותר, אבל ב-2.1 עד 2.10, אנחנו ב-2.1. שזה הכנסה מעסק, מעסקת אקראי, ממשלח יד ומעסק אקראי. תקראי לנו בבקשה את המקור הראשון, 2.1, 2.1, אנחנו עכשיו בסעיף 2.1, זאת כותרת, 2.1, הכנסות מעסק, ממשלח יד, מה שכתוב בחוק. בבקשה לקרוא בקול רם. למעשה הסעיף הזה מונה 4 מקורות הכנסה, לרשום. רצית לשאול משהו, בבקשה. בסדר, תשאל, מתי שיבוא לך. הסעיף הזה מונה למעשה 4 מקורות הכנסה. 2.1, הוא מונה 4 מקורות הכנסה. הכנסה מעסק, הכנסה ממשלח יד, הכנסה מעסקת אקראי בעלת אופי מסחרי. אני חוזר שוב, סליחה. הכנסה מעסק, הכנסה ממשלח יד, הכנסה מעסקה בעלת אופי מסחרי והכנסה מעסק בעל אופי מסחרי, עסק אקראי. עסק אקראי או עסקת אקראי, לא משנה איך נקרא לה. עסק אקראי בעל אופי מסחרי. אנחנו מתחילים הכנסה מעסק. ב-2.1. איפה? יש לך את 2.1? לאט לאט, לאט לאט. זה הגדרות, נכון? 4 עמודים של הגדרות. משני הצדדים, בסדר? יופי. זה סעיף 2, מתחיל, נכון? 2 רשע, דיברנו עליו. והוא אומר איזה מקורות יש לנו הכנסה. מקורות הכנסה, 2.1, עסק ומשלח יד. זה זה. אחרי זה אנחנו נעבור ל-2.2. אחרי זה 2.3 מבוטל. 2.4. בסדר? אוקיי. כולם מצאו? אני לא יודע מה את כתבת, אבל אני דיברתי שיעור שעבר בשיעור הזה. מתי זה עכשיו? אנחנו כבר עברנו ל-2.1, מקודם דיברתי על תושב חוץ ותושב ישראל ואדם וכל זה, בדיוק. לא 2.1, 2.1. יש את 2.1, שהוא הראש של כל הסעיפים, מתחתיו יש את סעיפי המשנה, שאומרים מה מקורות הכנסה, מה הסוגים, על מה חייבים במס. שנדע על עסק, על משלח יד, אולי לא יהיה כתוב הכנסת עבודה, אולי לא חייבים עליה במס. אז זה עכשיו הסעיפים. אנחנו הכנסה מעסק עכשיו. כותרת משנה, הכנסה מעסק. אנחנו הכל מקור כזה נתעכב עם פסיקה, עם דיבורים, עם ויכוחים, עם הכל. רגע, זה 2.1, יש לו 4 מקורות. עסק, עסקת אקראי, עסק אקראי ומשלח יד. אנחנו עכשיו הכנסה מעסק. למעשה ההגדרה, בואו נרשום.
ההגדרה בסעיף 1 למונח עסק, ההגדרה בסעיף 1 למונח עסק, אינה מוסיפה הרבה להסבר, ומהפסיקה עולה שהמבחן להפקת הכנסה מעסק, להפקת הכנסה מעסק, הוא שיש לנישום פעילות ממשית, שיטתית, פעילות ממשית, שיטתית ונמשכת, שהמטרה שלה מוגדרת. זו פעילות שנתמכת במבנה ארגוני וניהולי ברור. במבנה ארגוני וניהולי ברור. שיש מנגנון של שליטה ופיקוח. שתדירות העסקאות יחסית גבוהה. צודקת, שאלה יפה. ומשך ההחזקה בנכס יחסית קצר. נכון, תלוי באופי הנכס. שיש לנישום מיומנות ובקיאות בסיסית בפעילות. יש בו בקיאות, כן, בקיאות וידע. שהוא מבצע טיפוח ויזמות של הפעילות. שהוא מבצע טיפוח ויזמות של הפעילות. ושהוא לעתים משתמש במימון חיצוני. כן, טיפוח ויזמות של הפעילות. ולפעמים הוא אף מממן את זה מהון זר. מממן את הפעילות מהון זר. כל אלה מאפיינים של עסק. עכשיו, יש הרבה פסקי דין שעוסקים ב... של הכנסה מעסק, של עסק. עסק זה... פסק דין מדם. מם דלת מם, זה ראשי תיבות של חברה. פסק דין מדם. בית המשפט קבע... מדם, מם דלת מם. שעצם החזקה בנכס שהוא מושכר, עצם החזקה ברכוש מושכר, לא הופכת את הפעילות לפעילות עסקית. אלא הכנסה פסיבית שלא מגיעה, לא הופכת את ההכנסה להכנסה מעסק, לפעילות עסקית, אלא הכנסה פסיבית, שלא מגיעה לכדי עסק. כמו שהיה בה? בספידי לינק. נכון, גם. זה מבחן מאוד מאוד משמעותי, עסק לא עסק. למה? בגלל כמה סיבות. אנחנו דיברנו עליהם שור שעבר. אם לנישום יש הכנסה מעסק או הכנסה עונית, אז ההכנסה שלו, המס שלו יכול להיות מאוד מאוד גבוה כשזה עסק. לעומת זאת, אם הוא מפסיד, אז יש לו יותר יתרונות, כי להפסדים יש אפשרות קיזוז יותר גדולה והפחתת מס משמעותית. אנחנו עוד נלמד את זה בקורסים הבאים את ההפסדים. אבל ההכנסות יהיו חייבות במס יחסית גבוה. כלומר, המבחן הזה עסק לא עסק, יש לו משמעות. למשל, לחברת הייטק, אם היא לא מנהלת עסק, אז היא כנראה לא תזכה לפטור לפי חוק עידוד השקעות הון. מה שאתם שמעתם, שהחברות הגדולות מקבלות פטורים, אז זה רק בתנאי שיש להם עסק. אז אם אני למשל בית מלון, ואני גם מזכיר חנויות,
אני בית המלון, בעלים של חנויות, מזכיר את החנויות, מקבל דמי שכירות. לא מפעיל את החנויות, מזכיר את החנויות. יש מישהו שמפעיל את החנויות ומרוויח את הרווח מהחנות, מהיהלומים. אבל אני בית מלון, ובקומת קרקע יש לי חנות יהלומים. אני לא המפעיל, אני לא מרוויח מהיהלומים, מכירת היהלומים. אני מרוויח דמי שכירות. ועלתה השאלה, האם דמי שכירות, למשל על הבית מלון יש פטור לצורך העניין, פטור ממס, לפי חוק עידוד השקעות הון, האם על הדמי שכירות הם גם הם סוג של חלק מהפעילות האינטגרלית של העסק? כי אני בית מלון, שאלה אם ההכנסה מהשכרת חנות בטווח המלון, או הכנסה ממכירת מינויים לבריכה, שהם לא עורכי המלון, האם זאת הכנסה אינטגרלית, עסקית, ואנחנו עוד נדבר על הסיטואציות האלה, כי אז היא פטורה ממס, לעומת מצב שהיא חייבת במס. יש לזה משמעות גדולה אם ההכנסה היא כן מעסק או לא מעסק, כי השכרה של חנות יש לה טבע, התנהגות של הכנסה פסיבית, נכון? השכרה היא לא פעילות אקטיבית עם מנגנון, עם שירותים, כמו שעכשיו כתבתם. או, אז מתחילים, אופה, אם יש לי 30 חנויות, ויש לי מישהו שאחראי, ויש לי מנגנון, וניקיון, ושמירה, וזה... יכול להיות, צודק? לא כל מי שמזכיר נכסים זה הכנסה פסיבית שלו. יש אנשים שההשכרה שלהם הופכת לכדי עסק. לא יודע עוד אחוזים, סבלנות. אם ההכנסה היא מעסק, אנחנו בכלל לא באחוזים. אנחנו באחוזים איזה? המקסימליים. איזה אחוזים מקסימליים? 52%. אם אני רוצה לא להיות ב-52%, אני צריך לטעון ולהוכיח שאני פסיבי, עוד נלמד למה. ואז אני יכול להגיע לכל מיני מצבים, ל-10%, לפטור, למצב אחר, נדבר עליו, אם שאלת. אבל כל עוד אני מסווג כהכנסה מעסק, אני עלול להגיע לשיעור מס 52%. זה חיסרון. יתרון זה כשאני מפסיד. אז אני יכול לקזז כל מיני מקורות, אז אנחנו נדבר על זה. אבל... זה חשוב איך אני מגדיר את עצמי, ואיך אני רואה את עצמי. ואולי מס הכנסה לא רואה את אותו דבר כמוני. הלאה, פסק דין מרכז הקרח. זה חברה שהייתה לה פעילות עסקית, הפסיקה אותה. חברה שהייתה לה פעילות עסקית, הפסיקה אותה. והחלה להזכיר את הנכסים שלה. והיא אמרה, אני כמו בית מלון. מה עושה בית מלון? נכון? מה בית מלון עושה? יש לו חדרים, הוא מזכיר אותם. אז מה ההבדל? גם אני רוצה הכנסה מעסק. אני גם יש לי ציוד. אגב, הציוד הזה פעם שימש אותי בעסק, רכוש קבוע. אני רוצה גם, אני מזכירה. מה ההבדל ביני לבין מלון? בית המשפט אמר שבית מלון לעומת, בואו נרשום, בית המשפט קבע שהשכרת נכסים היא לא בהכרח הכנסה מעסק. שהשכרת נכסים היא לא בהכרח הכנסה מעסק. צריך שיהיה מנגנון שיטתי של פיקוח, של פעילות, כמו בבית מלון. בבית מלון ההכנסות מהמלון מה הן, עסקיות או פסיביות? עסקיות. בית מלון, אנחנו לא מדברים על השכרת חדר אחד, בית מלון שמזכיר כמות גדולה של חדרים, ההכנסה שלו מעסק. רק לא להתבלבל. לא לבוא ולהגיד לי, בגלל שיש הרבה נכסים אוטומטית זה עסק. לא בטוח. תלוי מה הסיטואציה. בבקשה. כמו שאמרת על הפסק דין הקודם. כן. מדם. כן. לא אמרתי קומת קרקע, אבל לא חשוב, כן. זה לא חשוב בדיוק, עכשיו. מה שחשוב לי זה שלקחו נכס והזכירו אותו, זה לא הופך את זה לעסק. כן. כל מיני סיבות. א', אם יש הפסדים, אני רוצה לקזז את ההפסדים, כי הפסדים עסקיים שווים הרבה, אפשר לקזז אותם כנגד פעילויות אחרות. אם זה לא עסק, זה בעיה לקזז. שתיים, יש פטורים על הכנסות מעסק. אגב, לפעמים... לא הנישום רוצה שזה עסק, דווקא מס הכנסה טוען שזה עסק. תלוי מה,
מה הסיטואציה? נכון, נכון מאוד. זה יכול להיות לא לטובתו של הנישום, וגם לא לטובתו של מס הכנסה. נכון מאוד. יופי, תגיד, אם אני שם כסף בבנק, זה הכנסה מריבית או מעסק? רגע, אבל אם אני בנק ששם כסף בבנק, אז הכנסה מריבית היא הכנסה מהעסק שלי. זה תלוי מי אני, זה תלוי מה אני עושה. כן, בנק ששם כסף בבנק. מה זה, איך זה הגיוני? בנק מותר לו... בנק שלי, כן, אני הקמתי בנק שאני רוצה להשיא את התשואה שלי על הכסף שלקוחות נותנים לי, אז אני לוקח את הכסף שהם נותנים לי, ואני שם בבנק אחר. כן, אני בנק. אני בנק, הכנסות מעסק שלי עם ריבית ועמלות. ואני שם בבנק אחר פיקדון, ויש לי הכנסה מריבית. אז היא מריבית, שזה 2.4, עוד נלמד, או הכנסה מעסק, 2.1. 2.1, תלוי מי אני. זו שאלה חשובה מאוד מי אני. פסק דין ברשף. מדובר בחברה שהזכירה... חברה שהזכירה תחנת דלק. חברה שהזכירה תחנת דלק. עכשיו, הבעלים של החברה, המזכירה, לא התערב בניהול תחנת הדלק. הבעלים של החברה שהזכירה תחנת הדלק לא התערב בניהול של חברת של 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 תחנת הדלק. כלומר, אני הבעלים של חברה, יש בבעלותי תחנת דלק, אני מזכיר אותה למישהו שעושה את התדלוקים ואת השמנים ואת הרחיצה. לא אני עושה את זה. אני רק מקבל מה דמי שכירות. עכשיו, דמי שכירות יש להם כל מיני מאפיינים. יש דמי שכירות קבועים, יש דמי שכירות אחוז מהמחזור, יש דמי שכירות חלק מהרווח. יש כל מיני מנגנונים של דמי שכירות. יש תקבול רבעוני, תקבול שנתי, תקבול חד פעמי, ראשוני, כל מיני דברים. בית המשפט פה בדק מה המעורבות של המזכיר בניהול. ככל, לרשום, ככל שהמעורבות של המזכיר בניהול הנכס המושכר, ככל שמעורבות המזכיר בניהול הנכס המושכר גדולה יותר, בניהול הנכס המושכר גדולה יותר, יכול להיות שההשכרה עצמה תגיע לכדי הכנסה ממה? מעסק. תגיע לכדי הכנסה מעסק. שימו לב, זה יכול להיות סכומים מאוד גדולים. הכנסה מתחנת דלק שכירות, זה יכולים להיות סכומים מאוד גדולים. רווחים של שנה, זה רווחים גדולים מתחנת דלק. זה לא אומר כלום שהרווחים גדולים. יכול להיות שהם כולם פסיביים ועדיין הכנסה פסיבית ולא עסקית. הלאה. פסק דין קריית יהודית. מדובר בחברה שהשכירה מספר רב של נכסים. כלומר, ממה המקור ההכנסה שלה? מהשכרה. בית המשפט קבע שלאור קיומה או קיומם של מנגנון של גיוס הון, של ניהול והחזקת הבניינים, של גיוס הון, של ניהול והחזקה של הבניינים, תחלופה מהירה של דיירים, ההכנסה שבידיה מגיעה לכדי עסק. בסוגריים, לעומת הכנסה מ-2.6. אנחנו נלמד על 2.6, שזה הכנסה פסיבית, לכדי עסק. לעומת הכנסה מכוח סעיף 2.6, שזה פסיבי. כן, רצית לשאול משהו. כאילו מה, השכרה פסיבית היא רק מהשכרות? סליחה? הכנסה פסיבית.
לא, גם ריבית יכולה להיות הכנסה פסיבית, נדבר עליה. המילה פסיבי יש לו משמעות קצת... העיקר לא מעסק. בסדר? בינתיים לא מעסק. לא הכנסה מעסק. פסק דין ברנר. פסק דין ברנר וגם מזרחי, זה שני פסקי דין שהם קשורים לניירות ערך. פסק דין ברנר ופסק דין מזרחי. שני פסקי דין. שונים. הם שונים, אבל אנחנו נדבר על המהות, לא מה קרה בדיוק בכל אחד. תשמעו, אתם לא תיבחנו על מה קרה בפסק דין זה, זה לא מעניין אותי. וגם לא מעניין אתכם. מעניין אתכם מה האירועים, מה העובדות, מה וכולי. ואתם תתרגלו את זה טוב טוב. מה בדיוק העובדות, מה לא רלוונטי, מה כן רלוונטי. אבל מה שצריך ללמוד זה מה המסקנות. מה המסקנות הנכונות מפסק הדין, מה לומדים מפסק הדין. נכון, פה אנחנו די אומרים שורות תחתונות. זה לא הניתוח הנכון של פסק הדין, שלא תטעו. כי יש פה פשוט, לבריאות, המון פסקי דין. ואנחנו לא עוברים כל פסק דין בדיוק את כל הסיפור שלו, זה לא יהיה פה. אתם צריכים לדעת אותו לבד. ואתם תיבחנו עליהם. כל פסק דין שאני אומר, או כל פסק דין שהמתרגלים יגידו, או כל פסק דין שכתוב בסילבוס ואולי לא אמרנו אותו, יהיה במבחן ובבוחן. והוא חלק מהחומר. אתם צריכים להכיר אותם, לדעת אותם, מה נאמר, מה נקבע, מה היו הטענות של ההוא, מה היו הטענות של מס הכנסה, מה בית המשפט קבע. בית המשפט קבע שגם פעילות, גם פעילות של סחר בניירות ערך יכולה להגיע לכדי עסק. גם פעילות של מכירה בסחר בניירות ערך יכולה להגיע לכדי הכנסה מעסק. אגב, אצל מזרחי היה מקרה שהוא הרוויח בבורסה, ופעם בבורסה לא היה מס, אז הוא טען שזה רווח פרטי. לא היה מס על הבורסה פעם, אז הוא טען שזה פרטי. בא מס הכנסה, אמר, זה לא פרטי, זה הכנסה ממה? מעסק. אתה כבר הפכת לסוחר. אם זה מעסק, אתה חייב במס כמו כל זה שיש לו דוכן פלאפל וחברת הייטק. נכון מאוד. רק רגע, סבלנות. ברנר, היו לו הפסדים מניירות ערך. הוא בא וטען למס הכנסה, יש לי הפסדים מעסק. אמר לו, מס הכנסה, מה זה? אתה קטנצ'יק. אתה עשית 16 עסקאות בסך הכל בשנה. הוא אמר, לא נכון, לא עשיתי 16 עסקאות, עשיתי 32 עסקאות. קניתי זה עסקה, מכרתי זה עסקה. אמרו לו, גם אם אתה עשית 32, עדיין זה לא עסק. בית המשפט אמר שזה לא 32, זה 16, אבל מס הכנסה לא הסכים לו, ולא נתנו לו לקזז את ההפסדים מעסק. היה לו הפסדים של עסק, שימו לב. כל אחד בא עם גישה אחרת, זה בא כי הוא פטור, הוא לא רצה שזה יהיה עסק. זה בא כי יש לו הפסדים והוא כן רצה שזה יהיה עסק. כל אחד בא עם כוונות משלו, אחרות. אם למשל למזרחי, בגלל ש... לא למזרחי, לברנר, היה לו הפסדים 100 שקל מהמסחר בניירות ערך, וחוץ מזה היה לו משכורת, בגלל שהוא עבד שכיר באיזשהו מקום, הוא ישב בבית בשכר, אבל בלי כל קשר הוא גם היה שכיר, הרוויח 100 משכורת, והפסיד 100 בניירות ערך, ביקש לקזז, לא לשלם מס על המשכורת. את עד היום שמעת מישהו שלא שילם מס על משכורת? לא, פעם ראשונה נתתי לך דוגמה. מה זה זה קרה? זה פסק דין ברנר, הוא בא, זה מה שהוא רצה לעשות. בית המשפט אמר לו, לא. אבל מקרה אחר יכול להיות שמישהו עובד בשני מקומות, יש כזה לאנשים? אז אחד עובד עצמאי בבית, סוחר בניירות ערך ומפסיד, ויש לו עסק לסחר בניירות ערך, והוא גם שכיר במסעדה. בסדר? והוא מקזז. כן. לא, גם בבורסה בחו"ל אפשר לסחור. לא, אבל אני לא אשלם עליה מס בארץ. למה לא? אתה תושב ישראל. אם תרוויח, בטח שתשלם. מה אכפת לי? אני אשלים לך. אם שילמת יותר 28, כמה שילמת בחו"ל? 20? אז פה תשלים עוד 5. זה לא קורה כי אתה לא מדווח אולי, כי הרווח בחו"ל, הבנק לא יודע שאתה סוחר בחו"ל. הוא לא מנקה מס במקור, יש הבדל בין ניקוי מס במקור לבין דיווח. אם אתה סוחר בחו"ל, אתה צריך לשלם מס ישראלי. אם אתה תושב ישראל, אתה צריך להשלים את המס בישראל.
אז בואו נרשום, תלוי בסיטואציה, תלוי, בואו נרשום, תלוי בסיטואציה, ככל, עדיין פסק דין ברנר ומזרחי, ככל שהנישום יראה, ככל שהנישום יראה שיש לו מיומנות ומקצועיות, והוא מפעיל מנגנון של פיקוח ושליטה, ואולי זה עיסוקו היחיד, גם זה יש סכנה. בן אדם שרק יושב כל היום סוחר בניירות ערך, יכול לבוא אליו מס הכנסה ולהגיד, זה יפה מאוד שזה סחר בניירות ערך וזה אולי הוני, ואתה מרוויח רק ממחירה וקנייה של מניות, יכולים לבוא ולהגיד לו, זה הפרנסה היחידה שלך, זה הכנסה מעסק שלך, בנוסף למאפיינים האחרים. בנוסף למאפיינים האחרים. סליחה? יופי. כל היום. כל יום, כל היום. נכון, זה יש סיכוי שיתנו לו שזה עסק. נכון, שתי פעילויות, הכנסות מעסק והכנסות ממשכורת. תלוי בסוף השנה מה יהיה. אם בסוף השנה, לדוגמה, יהיה הפסד מסחר בניירות ערך והכנסה ממשכורת, אז הוא יגיד, אני לא רוצה לשלם מס על משכורת, אז מה שמעביד ניקה לו כל חודש, הוא יקבל חזרה. רק רגע אחד. אבל הוא מסתכן בזה שאם הוא ירוויח מהסחר בניירות ערך, אז הוא ילך לשווגו אותו כעסק, ואז העסק חייב במס מלא, בזמן שהוא חשב שהעסק חייב, לא העסק, הסחר בניירות ערך חייב ב-20, 25 במקסימום. היום רווח מניירות ערך חייב במקסימום 25%, לא יותר. כן. ברגע שהוא מסווג כעסק, הוא יכול גם לדווח על הפסדים? ברור. אם יש לו הפסדים, בטח. אם יש הפסדים, הוא צריך לקזז. הוא יכול לקזז, מותר לו לקזז. רק איך הוא יציר על ההפסדים, גם זה לא פשוט להציר בפעם הראשונה. כי כשאתה מציר בפעם הראשונה עסק, אחרי זה להגיד לרווח הון, זה לא נראה טוב. אם לא פלילי. שאתה פתאום מחליף, איך פתאום זה, יכול להיות שירד נפח העסקאות, יכול להיות שירד נפח הפעילות, יכול להיות שיש סיבה לכך. אבל המשחק הזה קצת בעייתי, לא נראה טוב. כן. עסק מורשה זה במע"מ. מס ערך מוסף. במס הכנסה משלמים מס מהשקל הראשון. טוב, דיברנו על ברנר ומזרחי, כלומר, ככל, גם בוא נוסיף עוד, ככל שתדירות העסקאות גבוהה יותר, וייתכן שהנישום אף מפעיל מימון חיצוני, מימון חיצוני, וההשקעה היא במניות ספקולטיביות, או באפיקים ספקולטיביים, ספקולטיביות, שיש בהם סיכון רב. מניות שעולות, יורדות. למשל, אג"ח מדינה זה אפיק לא ספקולטיבי. זה מישהו שהוא כזה פסיבי, שקט, בדרך כלל לא סוחר בניירות ערך. אלו יכולים להעיד על סחר בניירות ערך. כלומר, הכנסה ממה? הכנסה מעסק ולא הכנסה הונית של רווח הון. הלאה, זה הכנסות מעסק. עכשיו הכנסה ממשלח יד. אני יודע, עוד מעט. הכנסה ממשלח יד. לא, ארבעה מקורות הכנסה יש ב-2.1. עסק, משלח יד, הכנסה מעסקת אקראי בעלת אופי מסחרי, עסק אקראי בעל אופי מסחרי. הכנסה ממשלח יד. זה לא עשיתם 1, 2, 3, 4, כן, 2. ברגע שנסיים משלח יד. מקסימום 5 דקות. משלח יד. משלח יד, גם הוא ההגדרה שלו, לא מוסיפה הרבה. למעשה הכנסה ממשלח יד,
זה הכנסה ממקצוע. זה הכנסה ממקצוע. הכנסה ממשלח יד. זו הכנסה ממקצוע. מאיזשהו עיסוק שדורש מיומנות פיזית או שכלית לבריאות. הוא גם בא לידי ביטוי באחריות אישית שנותן בעל המקצוע. הוא בא לידי ביטוי גם באחריות האישית שנותן איש המקצוע. ההבחנה המקובלת בין עסק למשלח יד, זה קיומו של מלאי. כלומר, לרואה חשבון, למשל, אין מלאי. אבל לחברה של נעליים יש מלאי, אז היא עסק. סליחה? שניהם זה 2-1 חייב במס, אבל זה עסק וזה... נגיד, הוא פירמת רואי חשבון, נגיד EY, זה עסק או משלח יד? זה אוסף של הכנסות ממשלחי יד, אבל זה עסק, אפילו אין מלאי. אבל אין מלאי. אז ככה שההבחנה הזאת היא נכונה, אבל ברוב המקרים, לא ב-100% מהמקרים. עכשיו, לפי פסק דין מני, ועם זה אנחנו מסיימים, כדי שלנישום יהיה הכנסה או הפסד ממשלח יד, עליו להוכיח שהוא ביצע ניסיונות מוחשיים וברורים, למימוש הפוטנציאל המקצועי שלו. אני אסביר בקצרה מה היה פה. זה היה עורך דין שהפסיק את עריכת הדין שלו והיה לו עוד משרד והיו לו כל מיני הוצאות. אז הוא אמר, ההוצאות האלה יש בהם רק הפסד, אין לי הכנסות, יש לי הפסד. ההפסד הוא ממשלח יד, זה הפסד שאני רוצה לקזז, מול הכנסות מאיזשהו פרדס שהיה, לא משנה. אמר לו מס הכנסה, סליחה, כבר אין לך משלח יד. אתה אמנם עורך דין, אבל אתה כבר לא עובד, אתה לא מממש את הפוטנציאל שלך כעורך דין. אתה צריך לעשות פעולות כדי לממש, ואתה לא עושה את זה, אז אין לך משלח יד. סליחה? לא, הוא כבר הפסיק. היו עוד הוצאות של המשרד, כן. אז הלכו לאיבוד. שבוע טוב וניפגש שבוע הבא. תודה רבה לכם. Hub Media.